להסתכל על הכל מלמעלה, לא מעניין ממש מהכל, נכון? לנסות להסתכל. אוקיי. זה לא הלך כל כך, לי. עד כה. אחר כך עברנו לבחירה החופשית, ושם אם יש בחירה חופשית, אם יש או אין, ודוגמה עם העץ שנתת, שאתה כותב עם עץ, וזה לא אתה בעצם, זה האצבע, וזה הזרוע. כן, יש הרבה פרספקטיבות, אם תלך צעד אחד אחורה, כל המציאות עושה את זה. כן, אבל בעיניי עדיין לא רואה את זה, אני רואה שזה, אני עושה את זה, ו... זה לא סותר, גם העץ עושה את זה. לא, אף אחד לא מוכן. אני רוצה לראות שהמציאות, כאילו משהו... בסדר, בסדר, אוקיי. וזה מה שהתמקדתי, ועכשיו זה עבר לדבר האחרון, שזה בעצם רוצה את כל המציאות, כמו שדיברנו, ו... איפה אתה רוצה להגיע? בוא נקצר את העניין. זהו, אבל היה שלושה דברים כאלה, שאני לא מבין מה אני צריך לעשות מהם, ו... אתה לא צריך לעשות, אוקיי. הדבר האחרון שדיברנו עליו זה לרצות את הכל, לרצות את הכעס, לרצות את השמחה. הבנתי שאני... לרצות זה משהו אקטיבי, לרצות באופן אקטיבי זה לא כל כך נכון, כי זה עוד פעם נפרדות. להגיד מהיום אני ארצה את הכעס זה גם כאילו... אני קשה לנסח את השאלה, אז תן לי רק שאלה. אוקיי. כאילו עד עכשיו, להגיד אם כעסתי, אז כעסתי על זה שאני כועס. אני לא רוצה את זה. ואם הייתי רוצה את זה, אז הייתי מרגיש טוב. אז כאילו עכשיו, בתקופה האחרונה אני כאילו מנסה להרשות לעצמי הכל, כאילו... אם אני כועס, זה נורמלי. כאילו, אם אתה כועס ותכעס לזה שאתה כועס, אז אתה כועס לזה שכעסת לזה שאתה כועס. אתה אומר, למה כעסת לזה שאני כועס? צריך להיות שמח מזה שאני כועס. אז אתה כועס מכיוון אחר. אבל כאילו, ראיתי שאני כן יכול... לשחרר. כן. אבל זה גם כעס. כי מי אמר שצריך לשחרר? מה? אם מישהו מרביץ לך ואתה כועס, זה טוב שאתה כועס. אוקיי. אתה צריך לברוח משם, כי אם לא תכעס, אז תשאר שם. אוקיי, אז מה אמורים לעשות? הנושא פשוט, אוקיי? בחירה חופשית. מה אמורים לעשות? למציאות, לרצות, כאילו מה, איפה אני ניגש פה? כי עכשיו יש לי כל כך הרבה דברים שאני... הנושא הוא פשוט. אתה לא צריך לעשות שום דבר. קודם כל כעיקרון, כשאתה שואל מה אני צריך לעשות, אתה לא צריך לעשות כלום. אתה לא צריך לרצות את המציאות, אתה לא צריך לא לרצות את המציאות, אתה לא צריך לכעוס שאתה כועס ולא לשמוח שאתה... לא משנה, אתה לא צריך לעשות משהו באופן אקטיבי. כי כל זמן שאתה עושה את זה באופן אקטיבי, אתה עדיין בהגדרה, אתה עדיין מנסה להיות משהו, אתה עדיין במאבק. אוקיי? הרעיון הוא שזה יקרה מתוכך. עכשיו השאלה היא, אתה מבין, קודם כל כעיקרון, אתה לא אמור להיחס במשהו, להגיד, טוב, מעכשיו אני שמח גם כשאני כועס. לא, כי זה גם כעס. כי גם לכעוס על זה שאתה כועס, זה טוב כמו לסמוך שאתה כועס. כל דבר הוא טוב. אם אני כועס, אם נגיד אני עצוב ואני כועס. זה לא... אני מדבר על העיקרון, תקשיב, כל דבר שאתה מתאמץ לעשות אותו, זה גרוע באותו מידה. אם אתה אומר, אני עכשיו אתאמץ לכעוס, או אתאמץ לא לכעוס, זה שניהם גרועים באותו מידה. אם אתה אומר, מהיום אני אהיה אדם שמח, זה גרוע כמו להגיד, מהיום אני אהיה אדם עצוב, שניהם גרועים. מה זה שמח? שמח זה מרוצה מהכל. אבל, זה הבא שלי. היום לדוגמה מישהו אמר לי שהוא אף פעם לא רוצה להרגיש רע, אמר לי, מוכן לעשות הכל, בתנאי שאני אף פעם לא ארגיש רע. אז אמרתי לו, ההגדרה שלך שאתה אף פעם לא רוצה להרגיש רע, זה עצמו נקרא להרגיש רע. אבל מה זה, יש פה כאילו שני מושגים, יש פה אושר ויש פה שמחה. אושר זה לא שמחה, זה לא איזה כיף. גם להיות מאושר זה גרוע, בסדר? לא משנה. אבל... כל הגדרה זה גרוע, גם להיות באחדות זה גרוע. אוקיי, מה... אז אתה שואל, אז מה כן? כן. אז קודם כל תבין מה לא. אחר כך נראה מה יישאר לנו. אז מה לא? לא להיות מאושר, גם מישהו שאומר מעכשיו אני אהיה מאושר, אני אכיל את הכל, זה גם גרוע. כי הוא עדיין מתאמץ להכיל את הכל, זה עדיין לא מאושר באמת. אתה צריך ללכת לאיזה מקום מסוים, מה שדיברנו פעם באחת הפעמים הקודמות, ולגרום לכוח אחר לשנות לך את התודעה. אתה צריך שזה יקרה מעצמו, שזה לא יבוא מתוכך. אם זה בא מתוכך זה לא... כאילו אם אתה מתאמץ להיות משהו, אז לא עשינו בזה כלום. אתה צריך לנסות לבוא למצב שבו זה יקרה מתוכך. קודם כל הבנת את הנקודה הזאת, עכשיו יכול להיות שזה אפשרי, יכול להיות שזה לא אפשרי, תכף אני אגיד לך מה לעשות. קודם כל הבנת מה לא לעשות. אם אתה כאילו קם בבוקר ואומר, טוב, מעכשיו אני אנסה לחשוב ככה. זה לא נתן כלום, כי אתה עוד פעם בהגדרה. אני אתן לך דוגמה, אני קם בבוקר, דבר ראשון, חשוב לעצמי, מה אני אוכל, נגיד. אוקיי. אז, ואז יש התלבטות נגיד. מה צריך לעשות, אתה שואל, בהתלבטות? לא, הייתה התלבטות, לאכול את זה או לאכול את זה סתם? אתה יכול לאכול בריא או פחות בריא? דוגמה, שתוכל את הדיון, אוקיי. אז כאילו,
כאילו, היו פעמים שכאילו הייתי באותו מקום, היו פעמים שכאילו אמרתי, אז אני אתלבד, זה בסדר, כאילו, לא גם, גם לא ממש אמרתי, זה כאילו... טוב לך עם זה? כן, אבל לא תמיד. מה לא טוב לך? בוא אני אגיד לך את הפואנטה, אתה רוצה שאני אגיד לך את הפואנטה? הנושא הוא פשוט, כדי שיהיה לך טוב תמיד, אתה צריך להבין את המציאות. שלום. שלום, שלום. כדי שיהיה לך טוב תמיד, אנחנו עכשיו בפואנטה. כדי שיהיה לך טוב תמיד, אתה צריך להחליף בתוכך, אתה צריך שמשהו בתוכך יתחלף. לא לנסות לחכות. נגיד שלהיות מאושר, פירושו לאהוב את הכל. אבל אם אתה אומר, מעכשיו אני אנסה לאהוב את הכל, זה לא להיות מאושר, כי אתה מנסה להיות משהו שאתה לא, אתה לא באמת אוהב את הכל, אתה מנסה לשקר, ואני אגיד, אני אוהב את הכל, אוקיי? זה לא בעניין של שקר, אתה צריך להגיע למצב שבאמת אוהב את הכל. עכשיו, אתה מבין קודם כל את הנקודה הזאת? זה צריך להיות אמיתי, כאילו זה לא כמו קוף, שאתה אומר, אם מאושר חושב ככה, גם אני אחשוב ככה, זה לא יעבוד. אתה צריך באמת לחשוב ככה, ואתה אומר, אבל איך אני באמת יכול לחשוב ככה? על ידי הבנה. אם תבין את המציאות, ממילא אתה תהיה מאושר. אני אסביר, עכשיו מה זה אומר אם תבין את המציאות? מה לא הבנת? מה רצה להגיד? כאילו, כי אני יודע מה זה, כאילו אני יודע מה זה להבין את המציאות. לא, אני אסביר לך מה זה להבין את המציאות. מה לשאול, ואני שואל כל הזמן. קח לדוגמה את הנושא של הבחירה החופשית, נגיד, שדיברנו עליו קודם. אתה מבין אותו בשלמות? אתה מבין בדיוק למי יש, למי אין ולמה? יש הבחירה החופשית, יש את ה... זה הכל עסקת חבילה אחת, אל תדאג, זה הכל עסקת חבילה. זה לא משנה. אני מלך דוגרי, שאלת אותי, מלך זה לא משנה. מה שמדבר אליך, יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת, מה שהכי מעניין אותך, תחקור. מה, זה כאילו, אתה מגיע לבחירה החופשית ואתה אומר, אוקיי, אז יכול להיות שאני לא בוחר את הדברים שאני רוצה, ויכול להיות שאני בוחר. איך אני ממשיך מפה, כאילו? זו שאלה אחרת. אתה עכשיו שואל איך להמשיך את השאלה של הבחירה החופשית. או איך להמשיך את זה שאתה... של מי אני? מי אני? כאילו, איך אני אמור להמשיך את זה? אני שואל, זה שאלה אחרת, אבל קודם כל שתבין, חוויית המציאות היא תוצאה של הבנה. הבנה של מה? של המציאות. כשאתה אומר את המילה אני, יש אחד שכשהוא אומר את המילה אני הוא מתכוון למשהו אחד, יש אחד שכשהוא אומר אני הוא מתכוון למשהו אחר. יש אחד שכשהוא אומר אני רוצה, נגיד בן אדם עשיר, נגיד בן אדם אני שאין לו כסף, אוקיי? הוא אומר אני רוצה להרוויח כסף, הוא חווה את הרצון בצורה אחת. בן אדם שיש לו מיליארד דולר ואומר אני רוצה להצליח בעסק ההוא, שניהם רוצים להצליח, אבל הוא רוצה, אבל הם רוצים את אותו הרצון בחיצוני, אבל הם חווים את זה אחרת, אוקיי? אבל אם אתה אומר, אם אתה אומר את זה, למה זה רע? למה אני לא יכול, למה כל הידע אני, כאילו, לא עכשיו אני מפנה את זה לאיזה ש... או בוא אני אתן לך דוגמה, תקשיב שנייה. אחרי גם אמרתי שאדם מסתכל על אני בצורה אחרת, וכשאני אומר אני מסתכל על זה גם בצורה אחרת. נכון, השאלה מה האמת? השאלה מי אתה באמת? שאתה אומר אני, מה באמת זה הכוונה? אבל אם אני רוצה את כל המציאות, נכון? אז למה משנה איך אני מתייחס לעמי? כי אתה לא באמת יכול לרצות את כל המציאות. אני אומר לך שאם תבין מי אתה ותבין את כל העניין, ממילא תרצה את המציאות. הבונוס שתקבל שתרצה את המציאות, זה יהיה תוצאה. מאוד פשוט, אני אסביר לך גם למה. אם לדוגמה כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לגוף, או לרצון שלך, או לתודעה הקיימת שלך עכשיו, אז יכול להיות שונה. אתה אומר, זה אני רוצה, וזה קורה אחרת. אבל אם שאתה אומר, אני נגיד, אתה זוכר שזה גם אני, אבל זה גם הכל נגיד, אז אני גם רוצה את הכל, ואני גם רוצה את הצמצום, אז אתה במילא, אתה חווה את הצמצום אחרת. זה מסובך. זה לא משנה לאיזה גישה הולכים. כאילו, איך אתה אמור? איך אתה אמור? לבחון את זה. לבחון את זה בבית? מה לבחון? לך לגישה של הפרק הכי, לך לזה... שאני חלק ממשהו, התשובה היא שזה לא משנה. אני אומר לך שזה לא משנה. ולא רק שזה לא משנה, גם הכל תלוי בהכל. אתה מבין אותי מה אני אומר? זה לא משנה מאיפה תתחיל, הכל תלוי בהכל. שלום שלום. בדיוק. מה שהכי חשוב זה שתלך איתו כמה שיותר עמוק. אתה בסוף תראה שהכל מתחבר. השאלה מי אני תלויה בשאלה הבחירה החופשית. אני רוצה לך דוגמה. אוקיי, דוגמה. נגיד בן אדם שהוא עכשיו רוצה נגיד להיות אלוף באגרוף, בסדר? והוא מתחיל ללמוד אגרוף. אז עכשיו שהוא הולך לפני קרב, אז יש לו את ההתרגשות, כאילו אני אצליח, אני לא אצליח. אבל אם בן אדם נגיד הוא אלוף העולם באגרוף, ועכשיו הוא בא להילחם עם איזה סתם, איזה מישהו מתחיל, אז הם נלחמים. אבל הוא חווה את המאבק בצורה אחת והוא חווה אותו אחרת בכלל, אוקיי? כי אם אתה יודע מראש שתנצח,
אז למרות שאתה רוצה לנצח, אבל אתה לא באמת חווה פחד, אולי לא תנצח. מה אני בא לומר? בפועל אתה רוצה רצונות, הבן אדם רוצה רצונות. השאלה היא זה איך אתה חווה אותם. האם אתה מבין שמצד האמת זה אחד וזה לא משנה, ואחר כך אתה רוצה, או שאתה באמת חושב שאם תרצה לך טוב, אם לא תרצה יהיה לך רע. יכול להיות אבל אתה רוצה. נכון, זה מה שאמרתי. מה אמרת עכשיו? אמרתי נכון, אתה בכל זאת אתה רוצה. כשאתה קיים פה בעולם אתה רוצה. אז מה זה לא משנה? אם אתה רוצה, זה לא משנה. אז זה ההבנה, זה מה שאתה לך דוגמה, כמו משחק. שאתה מצד אחד רוצה, אבל מצד שני אתה יודע שזה משחק. כאילו אתה חווה גם כאחדות וגם כנפרדות באותו זמן. אם אתה יודע, נגיד שיש לך ילד קטן, נגיד שיש לך ילד ואתה משחק איתו כדורגל, אתה יודע שאתה יכול לנצח אותו. אתה יודע מה, יכול לנצח אותו, אין בעיה. אבל אתה, בכל מה שחק איתו, עכשיו, כשאתה משחק איתו, אתה רוצה לנצח אותו. אבל אתה יודע שאתה יכול לנצח אותו. עכשיו, הילד חווה את זה אחרת, מה שניכם רוצים לנצח, אבל אתה רוצה לנצח אחרי שאתה יודע שאתה יכול לנצח, הוא רוצה לנצח כי הוא באמת חושב שהוא לא יכול, אז הוא מודגר לנצח. הרעיון הוא שכל הרצונות שהאדם רוצה אותם, גורם לו להרגיש רע. כשאתה רוצה להתקבל לעבודה, אתה בעצם מומלל, כי אתה אומר, אם אני אתקבל יהיה יותר טוב, אם לא אתקבל יהיה פחות טוב. כשאתה רוצה... כל רצון. אתה רוצה להיות בריא, אתה מסכן. לא, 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 זה מה שאמרתי. אמרתי, תרצה, אבל תבין שיהיה לך פרספקטיבה נוספת על הרצון. לא אמרתי לא לרצות, אתה גם לא יכול לרצות. שהפרספקטיבה היא... ההבנה שמצד האמת זה לא משנה, שזה אחד. לא משנה, לא שניים, אחד. זאת אומרת, במידה והתקבלתי לה... מה שצריך לקרות קורה, אתה פשוט צריך לקבל אותו. לא, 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 לא אמרתי שמה צריך לקרות קורה. בסדר, אם זה היה כל כך ברור, מצבנו היה טוב. אני רוצה להסביר, המטרה פה, יש פה שני תהליכים, אוקיי? יש פה תהליך שכלי, יש פה תהליך חווייתי. כרגע מדברים על רצונות של בן אדם, נכון? רצונות, רצונות, כן, רצונות של בן אדם, בסדר, עושה עסקי. יש פה שני תהליכים, אוקיי? יש פה תהליך שכלי ותהליך חווייתי. תמיד מאשימים אותי שאני כאילו שכלי, שכלי, בסדר? השכלי לא מעניין בכלל. בכלל לא משנה אם אתה מבין מי אתה, וזה לא משנה אם יש לך בחירה או אין לך בחירה, מה אכפת לך? מה שמשנה זה מה אתה מרגיש. הדבר היחיד שמשנה בסוף זה כמה טוב לך. עכשיו, כדי שיהיה לך טוב, אתה צריך להבין. כל הדיונים... טוב פירושו שאתה חווה, אני אגיד לך, אני אסביר לך. שאלת ביניים, לעבוד עם הראש ועם השכל, מה אתה אומר? זה בדיוק, לעבוד עם הראש ועם השכל? עם ההיגיון או עם הרגש? זה בדיוק מה שם, מצד האמת עם שניהם. כאילו, אל תתני לאף אחד להתגבר, שניהם צריכים. עם הבטן. אם את חושבת משהו בשכל ואת לא מרוצה מזה רגשית, זה אומר שהשכל שלך לא מספיק טוב. אקסיומטי. כאילו, אם את בשכל מבינה שאת צריכה לעשות משהו, אבל ברגע שאת לא שלמה עם זה, זה אומר שגם השכל שלך לא מבין. ואם את מרגישה משהו, אבל השכל אומר לך, תקשיבי, זה לא מדויק, זה אומר שגם הרגש לא כל כך... זה. יש משהו נוסף שגם השכל וגם הרגש מסכימים עליו. אז מי השם אתה? אה? מי השם אתה, יבין מה שאתה אומר. שניהם השמים תמיד. פישטתי לראה זה. אנחנו פשוט לנו מאוחר, זה... למזלך זה לא משנה, אנחנו מדברים על איך להרגיש טוב. אוקיי, אבל לא הפסדת. כל מה שהפסדת, לא משנה, אנחנו מדברים על זה עוד פעם. כל מה שאנחנו עושים זה להרגיש טוב, נכון? כן. אבל אנחנו עושים זה כדי להרגיש שמחים, לא כדי להרגיש... מי אמר ששמח זה טוב? ואם אתה עצוב, אסור להגיד את עצוב? באתי לפה להגיד, אכלתי, זה כדי להיות מרוצה. זה לא כדי... אם הייתי עצוב מזה... בוא אני אסביר לך משהו בסיסי, תקשיב. בן אדם שיש בעולם סוגי חוויות, אוקיי? יש חוויה של שמחה וחוויה של עצב, חוויה של סיפוק וחוסר סיפוק. עכשיו הרעיון הוא... שכל החוויות גרועות באותה מידה. עכשיו, זה נכון שאנשים אומרים, מה זאת אומרת? להיות שמח זה טוב, להיות עצוב זה לא טוב. אבל זה בגלל שאדם בדרך כלל עצוב, אז הוא אומר, אם אני שמח זה טוב. אבל בן אדם שהוא תמיד שמח, אז הוא מאוד בא לו להיות עצוב. ככה זה עובד. כי בן אדם שכל מה אני אהיה שמח, אגיד, אני מתגלגל שקצת יהיה בעיות. ככה זה עובד, זה אקסיומה. אנשים, נגיד, שמפנטזים להגיע לאיזה הערה. שהם הגיעו לזה, הם יגידו, חבל שאנחנו בערה, אנחנו רוצים להיות בלי הערה. כאילו אם יתנו לך להיות אלוהים, אתה תגיד חבל שאני לא בן אדם. כאילו זה לא משנה איך צובב את זה, אוקיי? זה תמיד אתה מרגיש רע. הרעיון הוא פשוט, כל דבר הוא חסר את השונה ממנו. כל חוויה, תגיד חבל שאני לא בן אדם. כאילו זה לא משנה איך צובב את זה, אוקיי? זה תמיד אתה מרגיש רע. הרעיון הוא פשוט, כל דבר הוא חסר את השונה ממנו. כל חוויה, אם אתה עובד במקום אחד, אז אתה בעצם מוותר על כל שאר המקומות עבודה. כל דבר בעולם, כל סוג חוויה בעולם יש בה חיסרון, כי תמיד אתה חסר את השונה. ומה זה נקרא להרגיש טוב? להרגיש טוב פירושו להגיע למצב מסוים שבו לא יהיה חסר לך את ההפך או את השונה. לדוגמה, שתהיה עצוב,
ולא יהיה חסר לך את זה שאתה שמח. שתהיה שמח ולא יהיה חסר לך את זה שאתה לא עצוב. אני התבלבלתי קודם, כאילו תהיה עצוב. לא, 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 לא בלנס. לא בלנס. לא, אני אומר משהו אחר, שבינם יוכל להיות בחוויה מסוימת, ובאמת להיות מרוצה מזה, בלי להרגיש שהוא מתפשר על משהו. זה לקבל את הדברים, בסך הכל. אבל אתה לא באמת יכול לקבל את הדברים, כי אתה תמיד מתפשר. שאתה הולך ימינה? לא, זהו, לא להיות פשרן. מה? זהו, רגע, שנייה, קודם כל נבין מה אנחנו רוצים. אני רוצה, אני קודם כל מסביר מה זה נקרא להרגיש טוב. אני אומר, כל דבר בעולם הוא לא מספיק טוב. אם אתה פשרן, אז אתה חסר לך את העקשנות. אתה אומר, למה אני לא יכול להיות עקשן? אם אתה עקשן, למה אני יכול להיות פשרן? תמיד יהיה חסר לך משהו, איך שלא תסובב את זה. אתה מבין אותי? מה אנחנו מחפשים בכלל? אתה לא יודע איך להגיע לזה, כי אי אפשר לעשות את זה דרך אגב. אתה לא יודע, טוב, מעכשיו אני גם יהיה שמח וגם יהיה עצוב. אתה לא יכול לעשות את זה, אבל תבין מה אני מנסה להסביר לך מה לעשות. איך להגיע, מה אני רוצה לתת לך? זה מה שאני רוצה לתת לך. אוקיי. כל הקטע של הבחירה החופשית, איך להמשיך. אני חושב שצריך להתחיל... אז רגע, תבין, שנייה. בדרך הזאת של ה... מי בוחר... אז אני עכשיו מסביר איך זה קשור דבר לדבר. הרעיון הוא, עוד פעם, שמישהו פה לא הבין מה שאמרתי, כל הדברים בעולם, כל סוג חוויה, זה לא משנה. אם אתה בזוגיות יותר מדי, אתה מתגעגע להיות רווק. אם אתה ברווקות, אתה מתגעגע לזוגיות. אם אתה עם ילדים, אתה רוצה בלי ילדים. אתה בלי ילדים, אתה רוצה... זה אקסיומה, זה תמיד. עכשיו, אין דבר כזה תקבל את מה שיש, כי זה לא עובד. אתה יכול כאילו לקבל את מה שיש, אתה לא באמת יכול. אם אתה תמיד מצליח במבחנים, אתה אומר, הלוואי שכבר יהיה משהו שאני לא אצליח בו, משעמם לי. אם אתה לא מצליח, הלוואי שאני כבר אצליח. לא משנה. הרעיון הוא פשוט. הרעיון הוא לנסות לחוות חוויה שלישית, שהיא לא במסגרת החוויות המוגדרות. מה זאת אומרת? יש לנו את החוויה של השמחה והעצב, נגיד. עכשיו, הרעיון הוא שיש משהו נוסף. אזור אפור. לא יודע, אפור. אם את רוצה לדמיין איך זה מרגיש, תדמייני הכי טוב, תדמייני הכי רע, תחברי אותם ברגע אחד. זה מה שזה מרגיש. אתה מבין אותי? נתתי לך דוגמה. זה לא ברור. ברור שזה לא ברור. כי זה לא הגיוני. תדמייני את הדבר הכי טוב בעולם. תדמייני את התחושה הכי טובה בעולם, דמיין. תדמייני את התחושה הכי רעה בעולם, דמיין. אתה חושב לדמייני שברגע אחד את מרגישה את שתיהם. זה תחושה שלישית. זה לא איזון, זה לא קשור לאיזון. זה משהו חדש, זה משהו שלא קיים בקטלוג. מה יכול לגרום לך? רגע, קודם כל, עכשיו, זה נקרא קודם כל תחושת השלמות. קודם כל, שנבין מה זה נקרא תחושת האחדות. זה נקרא תחושת האחדות. זה נקרא חוויית האחדות. למה חוויית האחדות? כי אתה ברגע אחד חווה את שני ההפכים כדבר X, כמשהו נוסף. זה יכול לקרות? זה יכול לקרות? כן. אני מסביר לך גם איך. אמרתי שאתה לא יכול, נכון, אבל אז מה, אם זה לא הגיוני? זה לא הגיוני ואפשר, בלי שיהיה הגיוני. אני אתן לך סתם ברמה הפיזיקלית במרכאות, אוקיי? יש פעד ימין, יש פעד שמאל, בפרספקטיבה כלשהי, שניים נמצאים באותו מקום. אבל איך זה יכול להיות? אבל שתיים שונים, אבל זה גם וגם. אתה מדבר על זה שזה רק בגלל שאני חושב שזה זה ימין ועצמאל? לא, כרגע זה שתי ידיים, שתיים שונות, אבל... לא בטוח שזה שתי ידיים שונות. הם איכשהו גם שתיים שונות. זה חומר, זה חומר. אז מה אם זה חומר? אתה יכול להוכיח לי שהחומר נמצאת? אל תיכנסו לזה עכשיו, היא נמצאת, היא נמצאת. אבל אתה... אם היא לא הייתה נמצאת, לא היית שואל אם היא נמצאת. אם היא בכלל לא הייתה נמצאת, לא הולך שאלה. מכל מה שהבנתי, זה ששום דבר לא בטוח. לך לא בטוח. נכון. אוקיי. לך בטוח? לא יודע. אפשר לבדוק, שאלה מה בטוח. רגע, אבל, רגע, בואו נחזור לעניין, אוקיי? קודם כל שתבין איפה אנחנו רוצים להגיע. לאיזה סוג חוויה? זה לא אמור לגרום לך... אתה מבין אותי? למה אנחנו רוצים להגיע? אני אגיד לך איך. כי אתה... בכל הצעות אמרת לבדוק משהו בטוח אחד. עכשיו אני אסביר לך את הדרך, ואז נלך לדרך. הנה, אז אני בבית בודק ורואה ששום דבר לא בטוח. שום דבר אני לא יכול להוכיח... אם היית שם במוחלטות, לדוגמה, אם באמת לא היית בטוח בשום דבר, אז היית חווה את מה שעכשיו דיברנו עליו. לא היית יכול להרגיש טוב ולא היית יכול להרגיש רע. אם בן אדם לדוגמה הוא לא בטוח בשום דבר, בשום דבר, שום דבר, אז הוא גם לא יכול לרצות שום דבר. מה זה לרצות? לרצות, שאתה אומר זה טוב וזה רע, אז אתה רוצה משהו, אבל אם אתה לא בטוח בשום דבר, אז איך אתה רוצה? אז אם אתה לא בטוח בשום דבר, אז אתה לא יכול להרגיש טוב, אתה לא יכול להרגיש רע, אז מה אתה מרגיש? את החיבור של שניהם, או את ההפך של שניהם, או אותו דבר. לדוגמה, הרעיון הוא פשוט. קודם כל, אנחנו רוצים להגיע בסוף
לחוויית האחדות. חוויית האחדות פירושו חוויית השלמות. זה לא אומר שהכל אחד. אנחנו לא מדברים על הקטע שתחשוב שאתה אחד עם הכל. זה לא הרעיון. הרעיון הוא שאתה יכול גם לחוות נפרדות וגם לחוות אחדות בו זמנית. זה הרעיון. אתה גם יכול להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל גם לחוות שזה לא משנה לך, ששניהם בו זמנית. מישהו פה הבין למה, מה אני אומר? מה אנחנו רוצים להגיע? מישהו לא הבין, אה? לא, אם לא הבן, תגיד לי, אנחנו לא... זה, דברי. לא, אני מקשיבה, זאת אומרת, לאט לאט ככה... הלוגיקה לא פעם פשוטה. אם תגיד זה טוב וזה רע, אתה מסכן, כי אין לך את המצב שבו לא אומרים זה טוב וזה רע. ואם לא תגיד זה טוב וזה רע, אז אתה מסכן, כי אין לך את המצב שבו כן אומרים זה טוב וזה רע. אתה יכול לא להגיד, זה רע לי, זה לא טוב לי. אבל אם אני אומר, אם אני לא אומר שזה שנייה. רע, זה רע לי... כי שניהם גורים. אני, קודם כל זה לא מה להגיד. אני מסביר לך איפה אנחנו רוצים להגיע, תבין. לחשוב, חשיבה. גם לא. את לא כועסת שאני אומר גם לא, נכון? ממש לא כועסת. זה יותר טוב, כי אם גם זה, גם זה, הוא גלה למשהו חדש. תסתכלי. זה לא עניין של בוא נחשוב בצורה מסוימת. זה לא מדובר על זה, זה משהו אחר. זה לא... הרעיון הוא... אם את אומרת שניהם טובים לי באותו מידה, אז את חובה חיסרון, את כאילו באותו רגע את לא מסוגלת גם להיות בזה טוב וזה רע, וגם שניהם טובים לי באותו מידה. את יכולה כזה דבר לא, לעשות? לא, אז איך אתה קורא להרגשה הזאת, אם שלא לראות אותו ולא רע, כאילו מסוים? לא, לא, לראות לא טוב ולא רע זה נקרא, נגיד, חוסר שיפוטיות. אבל זה גם לא טוב, כי אני רוצה שיהיה לך גם להגיד זה טוב וזה רע, וגם שלא תגידי, בו זמנית. אני חושבת, אם תיתן איזה, מה קונקרטית יותר? אז אפשר אולי... יותר להתחבר אולי. כי עכשיו זה רק מאוד... תן לכם דוגמה קונקרטית, תן לכם דוגמה. מצב בחיים, אתה לא... דמייני בן אדם כמוני. לא... דמייני בן אדם כמוני עכשיו, אוקיי? שמצד אחד, מבחינתי, תחשבי שעכשיו אני חושב שאני מדבר לקיר, בסדר? מה את שונה מהקיר? את לא שונה מהקיר. צד האמת. בעיניי, לא בעיניי. זה שנראה לך שיש לך לב ונשמה, אני שמח. לי נראה שהלב שלך והנשמה שלך גם הם קיר. מצד אחד. בנוסף, גם זה בכלל, אני חושב שזה טוב שאת לא מבינה אותי. מהרבה סיבות. אוקיי? ויותר מזה, אני גם רוצה שלא תביני אותי. בסדר? אבל בו זמנית, אני גם רוצה שתביני אותי, ואני מסביר לך, ואני חושב שאת בן אדם, את לא קיר. יש לך לב, יש לך נשמה, אה? נכון, יפה, הנה. אבל מה האמת פה? אה? מה האמת? שניהם אמת. שנייה, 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 רגע, שנייה. מגיעים לאט לאט לאורך איתך, הבנתי. לא, לא, את צריכה להבין שזו החוויה שמעולם לא נתקלת בה בקטלוג. כאילו, קחי את כל רשימת הדברים האפשריים, בסוף יש איזה דבר אחד שלא אפשרי, זה שם נמצא, בלא אפשרי. זה שייך לחלקים הלא אפשריים. חלקים שלא מופיעים ברשימה של האפשרי. כאילו, תחשבי בן אדם שהוא מפוצל אישיות לגמרי, שהוא מצד אחד חושב שהכל אחד, שאין זמן, אין מקום, הוא לא רואה כלום, לא שומע כלום, זה, אבל מצד שני הוא רואה אותך, מדבר איתך, בו זמנית. אבל בדוגמה שנתת, אתה לא אומר את זה במוחלטות. את מה אני לא אומר במוחלטות? מה, הדוגמה שנתת. מה? שכאילו אנחנו כמו קיר לצורך העניין. אתה רוצה שאני אסביר לך שאתה קיר? כן. אבל זה לא נושא השיחה עכשיו. אוקיי. אני רוצה להסביר לך את הרעיון. לא תיתן, אני לא רוצה להדחות, אבל... לא, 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 תבקשי, תנחי. אם אתה תיתן, נגיד, כמו שאמרת קודם, מישהו שהוא בזוגיות ורוצה להיות רווק, או שהרווק רוצה להיות בזוגיות, וזה לא הולך ביחד. אז איך מיישבים סכסוך כזה? אבל זה קיר וזה, אני לא כל כך נכון. אני אסביר לך, לא, אני רוצה להסביר. חוויית השלמות, חוויית האחדות, פירושו שאתה יכול להיות בזוגיות, ולהרגיש שאתה ברווקות. איך? אבל, רגע, כבר הבנו, לא, שנייה, אני רק רוצה להבין לאיפה אנחנו רוצים להגיע. לדבר והיפוכו. שזה דבר והיפוכו, זה לא מופיע ברשימת הדברים האפשריים. עכשיו, לכאורה, תחשבי שיש בן אדם הכי משוגע בעולם. כאילו, תדמייני את הבן אדם הכי משוגע בעולם. הוא כל כך משוגע, שהוא יכול, נגיד עכשיו, לנסות לשכנע את האוויר הזה, להגיד לאוויר, אוויר, אז אני אדבר איתו, נהיה איתו אינטראקציה עם האוויר, אוקיי? עכשיו, הוא מצד אחד לא נורמלי, אבל מצד שני, תראי, הוא מצליח לנהל אינטראקציה שלמה עם אוויר. זה כאילו נראה לך מוזר, נכון? הוא לא הגיוני, אוקיי? תדמייני משהו כזה, שזה בו זמנית דבר והיפוכו. כי אז הוא חווה את... עכשיו, הקטע הוא שבו זמנית אתה גם חווה את זה כאוויר, שזה מבחינתך לא משנה בכלל, וגם מצד שני אתה ממש מנהל... אני או הוא? את צריכה להגיע לזה. אני רוצה להגיד לכן, השאלה שלכם בהבנה, והבנה שלי של האחדות, של השלמות,
ולהיות במקום של אני רוצה להצליח בחיים במקצוע שלי הכי הרבה רוצה להצליח בעולם, ובחוויה להיות באותה מידה אני הכי לא רוצה להצליח, ממש, כאילו זה לא, לא מעניין אותי בכלל, ואפילו רוצה להתחשל, ובאמצע לא מעניין אותי אם אני אצליח או לא, שבחוויה שלושת הרבדים האלה יהיו בפנימיות באותה תחושה שהכל אחד, וזה טוב שזה אחד, כאילו לא להיות בחוויה של נפרדות, של גבולות, שאת זה אני רוצה יותר, שהחוויה שיש לו, אז אני מבטל את הרצונות? זה לא קשה, זה לא אפשרי. לא, לא אמרו לך לבטל את הרצונות, אמרו לך תמשיכי לרצות, אבל תוך כדי שאת רוצה תרצי גם את ההפך. מה, את רוצה להיות בריאה? תוך כדי שאת רוצה להיות בריאה, תרצי גם להיות חולה. למה לרצות את זה? אני אסביר לך, נכון, נכון. אם תבין למה, מסיבה פשוטה. כשאתה רוצה להיות בריא, כשאתה רוצה להיות בריא, אני אסביר, שנייה, כשאתה רוצה להיות בריא, אתה מסכן. כי אתה אומר, יהיה לי טוב רק אם אני בריא. עכשיו, זה נכון שזה נראה לך מוזר, אבל זאת האמת. אדם שאומר, אני רוצה להיות בריא, הוא מסכן, כי הוא כאילו אומר, רק אם אני אהיה בריא, אני טוב לי, אם אני אהיה חולה לא טוב לי. נכון או לא? את האמת. כל רצון. אבל בסרטן פתאום גלים לו, לא יהיה לו טוב. אני רוצה שהוא ישמח שהוא בסרטן. למה לא? אבל זה הדבר קטן, זה לא בעיה. לשמח שיש לך סרטן זה לא בעיה גדולה. אתה בכל מקרה צריך למות, תמות קצת קודם, לא קרה כלום. זה לא, אני אומר לך, בו זמנית שגם לא תרצה להיות חולה בסרטן, וגם ממש תרצה שהסרטן ינצח אותך, בו זמנית את שניהם. זה בכלל נשמע לך מופרך לגמרי. אני לא יכולה לתפוס את זה כרגע. בסדר, לא, בסדר. אבל זה גם, זה עכשיו מבינה שאנחנו מדברים על משהו שהוא לא ברור, זה גם כאילו יכול להבין שזה לא מה שאתה, לא הקלאסיקה. מישהו פה הבין אותי? אני אסביר עוד, אה? הבנו למה אתה מתכוון, אבל בכל דוגמאות האלה אתה מניח, אתה יוצא מנקות הלכה מסוימות, משהו עם הסרטן של האדם ימות. לא משנה, אני אומר על העיקרון, תבין. כן, אולי הוא יחיה עד 120 בייסורים. תבין, אז הוא ימות בגיל 120, שנייה. בייסורים ושנים של ייסורים. אולי יש טיפול שיציל אותו מהסרטן. תקשיבו, שאני אתן לכם עוד דוגמה, אני אתן לכם עוד דוגמה, אתן לכם עוד דוגמה. נגיד תדמיינו סרט מצויר. סרט, נגיד תום וג'רי, שאני מאוד אוהב לראות, אוקיי? בוא נדבר על תום וג'רי שנייה. מה אחד הדברים הכי יפים בעולם בתום וג'רי? שהם כל הזמן רבים אחד עם השני, כל הזמן, אבל הם איכשהו חברים. הם כאילו מנסים כאילו להרוג אחד כשני. נגיד תום הוא רודף אחרי ג'רי, אבל הוא אף פעם לא תופס אותו. עכשיו, הוא יכול לתפוס אותו, כאילו, מה, אתה לא יכול שנייה לתפוס אותו? אבל הוא לא רוצה לתפוס אותו. כאילו הוא רוצה לרדוף ולא לתפוס אותו. הם כאילו, ואם נגיד עכשיו יקרה משהו לתום שהוא כמעט ימות, אז ג'רי יציל אותו. אם ג'רי... אבל רגע, אבל אתה רוצה לתפוס אותו, להרוג אותו. אבל לא, הוא רוצה כאילו. זה משחק. יש אפילו אחת מהסצנות ששניים שם רבים, לא בתום וג'רי, זה סצנה אחרת שהם רבים, אז כאילו מסתיים מה זה, ואז כאילו ממש רוצים להרוג אחד השני, אז כאילו מסתיים הסצנה, אז הוא מעביר כרטיס שהוא סיים תום עבודה, ואז הם הולכים ביחד. זה כאילו הם רבים מתוך משחק. עכשיו, תדמייני שאת עכשיו רואה תום וג'רי, בסדר? עכשיו, זה משנה לך אם תום יהיה חולה סרטן או ג'רי יהיה חולה סרטן, הרי מישהו ממרה צריך לנצח, נכון? זה משנה לך מי ינצח, אם תום או ג'רי ינצח? שניהם נחמד, נכון? את יכולה ליהנות מזה, יכולה ליהנות מזה. אבל אם היית תום, היית רוצה שתום ינצח, אם היית ג'רי, היית רוצה שג'רי ינצח. הרעיון הוא שתצליחי לחוות את שתי הפרספקטיבות בו זמנית, שגם תהי את וגם תוכלי להסתכל על זה מהפרספקטיבה החיצונית, ששניהם טובים באותה מידה. כאילו, שיש לך רצון, גם תרצי שהוא יקרה, אני רוצה להיות בריאה, אבל גם תצליח להסתכל על זה כמו לסרט מצויר, מה זה משנה? אז עכשיו אחד מהשחקנים מת. עד רבה, יותר כיף, יש פה אקשן. את מבינה אותי? כן, זה מצב של תודעה. שתיהם בו זמנית. את חייבת להבין, יש את הפרספקטיבה של הדמות המצוירת, ויש את הפרספקטיבה של הצייר, של הבימאי. להסתכל על עצמך באיזשהו מקום מהצד אולי. נכון, נכון, אבל בו זמנית את שתיהם. שכשאת אומרת את המילה, לדוגמה, כשאתה אומרת את המילה אני רוצה, תבין שאתה גם האני רוצה, אבל אתה גם האני שרוצה שלא יהיה לך. אני אסביר. אתה הבנת אותי אבל בערך? אני כבר יודע את זה. איך להגיע לזה? אני רוצה להגיע יותר מזה. אז רגע, שנייה. קודם כל, הבנתם, את הבנת אותי? לגבי הנסק. אני יודע את זה. איך להגיע לזה? אני רוצה להגיע יותר מזה. אז רגע, שנייה. קודם כל, הבנתם, את הבנת אותי לגבי הנושא של החווה שתוכל להיות בו זמנית. מהפרספקטיבה של הבימאי של הסרט, אין לו אינטרס מי ינצח, הוא העניין שלו שיהיה מגניב.
ועד רבה, שיהיה אקשן בין הדמויות, אוקיי? שיהיה אקשן, שזה יהיה חולה, שזה יהיה בריא, זה יפסיד, זה יהיה עשיר, שיהיה כל הזמן תהפוכות. עכשיו, אבל מהפרספקטיבה של ההוא שבתוך הסרט, שהוא גם חוטף מכות, הוא לא רוצה את זה. עכשיו, אני רוצה להביא את הבן אדם למקום שהוא יוכל לחוות את שתי הפרספקטיבות האלה בו זמנית, שהוא גם יגיד, אני מאוד רוצה להצליח, אבל בו זמנית הוא גם מצליח לחוות את זה מהפרספקטיבה של רגע, אבל אני רק כאילו דמות מצוירת, כאילו שהוא יגיד, רגע, אבל אליעד הוא רק דמות מצוירת, מה זה משנה? עכשיו, השאלה היא זה איך להגיע לזה. והתשובה היא חד משמעית, על ידי הבנה. אם האדם מראשית ימיו, חינכו אותו, שיש טוב, יש רע, והוא צריך להגיע לאיפשהו, וכל שאר הסיפור, אוקיי? וכך הוא חווה את העולם. עכשיו, אם האדם היה מבין שמצד האמת הוא גם הבימאי של הסרט, הבימאי עצמו, הראשון, אלוהים, שמעת פעם על אלוהים? אם היית מבינה שאת אלוהים, בדיוק כמו שאת מי שאת, והיית חווה את זה באותה עוצמה, כמו שאת חווה פה כיסא, ככה היית חווה את זה שאת אלוהים, את האחדות, את הכלום. אם היית חווה את זה, אם היית מבינה את זה, גם היית חווה את זה. עכשיו, איך להבין, עכשיו איך להבין את זה? על ידי התבוננות. אם בן אדם שואל את עצמו מי אני, מה אני, יש לי בחירה, אין לי בחירה, וכו' וכו' וכו', בסוף הוא מצליח לראות שבאמת מצד האמת זה גם הכל אחד, ואז ממילא אין טוב ואין רע, וזה לא משנה, וכו' וכו', וגם בו זמנית יש נפרדות ויש טוב ורע, וזה כן משנה, ואז הוא חווה את שניהם בו זמנית, זה הרעיון. זה אחד מהכיוונים. ואז הוא חווה שלמות, כי הוא לא חסר, הוא לא חסר שום דבר. רגע, אבל לא בקונפליקט. בשום קונפליקט הוא לא. אין לו שום חיסרון. אבל כל פי שם מביא את הרגשות. אם אני בעבודה באיזה פרויקט שאני נכשלת בו, אז איך זה קורה לי להרגיש שלמה? זה ייתן לי להרגיש לא טוב עם עצמי. את רצית להיכשל בו? אם היית רוצה להיכשל בו, היה גורם לך להרגיש רע? אם היית רוצה להיכשל בו? לא. אז אנחנו נביא אותך למצב שכשתיכשלי בו, את גם לא תרצי להיכשל, אבל גם תדעי שמצד האמת זה את רוצה להיכשל בו. אם היא נכשלה, היא רוצה להיכשל בו? אז אם היא נכשלה, היא תראה מולה קיר, היא תראה את השמש זורח עד הבוקר, היא תבין שהיא גורמת לשמש לזורח הבוקר. הכל את רוצה, כל מה שקיים. אם את אלוהים, אז את אחראית על הכל, לא? לחוות... שמעת פעם על איזה אלוהים? אמרו שיש מישהו. אני אגב מאמינה בו גם. בסדר, בסדר. אז אני, אז בסדר. אז המישהו הזה במקרה, את יודעת מה היית לפני שהיית? מה היית לפני שהיית? כאילו, מה היית בגלגול הקודם? את יודעת מה היית בגלגול הקודם? לא עשיתי שיפור. אז אני אגלה לך. בגלגול הקודם היית מישהו אחר וכו' וכו'. ואת יודעת מה היית לפני כל הגלגולים? אלוהים. אוקיי. עכשיו, מצד האמת, גם כרגע את אלוהים, מצד האמת. אבל את לא חווה את זה, מה זאת אומרת? תביני, אלוהים פירושו, זה שאחראי למה שאני מוציא מהפה שלי עכשיו. שמעת מה אני אומר? אלוהים זה מי שאחראי למה שכולם פה חושבים. אם עכשיו מישהו יורק עלייך, מצד אמת, מהפרספקטיבה של מי אחראי לזה? אלוהים, בסדר? זאת אומרת שאת אחראית לזה. כל מה שקורה בעולם... זאת אומרת לקחת אחריות. לא לקחת אחריות. להבין את האמת. לא אמרתי לקחת אחריות. את יכולה, עכשיו נגיד, תראי מישהו רוצח מישהו, תקריא אחריות? לא, אז את צריכה לקחת אחריות. צריכה להבין שמצד האמת, את אחראית על הכל מהפרספקטיבה. שאז את חובה את החיים אחרת. איך? איך מה? למה את חובה אחרת או איך להבין את זה? אם היית אלוהים, היית חובה את החיים אחרת, את חושבת? ואיך להגיד רואה מבחוץ, כמו סרט. אם נגיד היית, איך קוראים לך? לינדה. לינדה. נגיד שעכשיו נכשלת הפרויקט בעבודה, ולינדה הייתה, נגיד שאת אלוהים, ולינדה נכשלת הפרויקט בעבודה, האם את שמחה מזה או עצובה מזה? ואת אלוהים. לא אולי, את עכשיו אלוהים, ולינדה נכשלת בפרויקט. לא, תחשבי, מי זה אלוהים? אלוהים זה מי שאחראי לזה שלינדה נכשלה, נכון? זאת אומרת שהוא רצה שהיא תיכשל. אם רציתי שהיא תיכשל, אז אני שמחה, כי... לא אכפת לי מלינדה, אנחנו מדברים עכשיו, תחשבי שאת יוצאת מלינדה, הופכת להיות אלוהים. אוקיי. עכשיו לינדה נכשלת. את כאלוהים שמחה? רציתי שהיא תיכשל. ברור, אלוהים. ברור, אז איך היא נכשל? אני רוצה שהיא תיכשל, בטח. אבל זה ברור, אחרת איך נכשל? איך לינדה... מי זה אלוהים? אלוהים זה מי שאחראי לזה שלינדה תיכשל, לא? למה לינדה נכשלה? כי אלוהים גרם לזה לקרות, לא? למה, נגיד שאת נכשלת בעבודה, מי גרם לזה לקרות? הטבע, העולם, היקום.
למה נכשל בעצם? למי גרם לזה שהיא להשקיע מספיק? היא, העצלנות שלה. ומי גרם לזה שתהיה לעצלנות? ומי גרם, לא, אבל בסופו של דבר יש משהו שכרגע יש פה שני כוחות. זה כמו, תחשבי שזה סרט, שמצד אחד השחקן בסרט, הוא גם יש לו את הרצונות שלו, אבל מצד שני זה מישהו עכשיו מצייר את הכל. קשה לך להבין את זה, אה? זה לא שקשה להבין את זה, אני לא מגיעה לסוף תאריך. זה ברור, אחרת היית יושבת פה ומסבירה. לא, אבל תגידי מה את לא מבינה ונסביר. אני לא מבינה מה זה, אם אני בעבודה, עוד פעם, ניקח את העניין של העבודה. אם אני... לא מפטרים אותך, בוא נלך על הקיצון, פיתרו אותך. פיתרו אותך, יופי. מישהו בא, פיתר אותך. אז את מרגישה ממש גרוע, אולי לא תמציא עבודה ו... ויש לי משפחה לפרמס, אני לא אמצא עבודה, אוקיי? חמור מאוד. אז איך זה לא צריך לתת להרגישה טובה? זה לא צריך לתת לך הרגשה טובה, זה צריך לתת לך עוד תוספת של הרגשה. את גם תרגישי רע מזה שפיתרו אותך, כמו ההיגיון, אבל בו זמנית, את גם תחווי את זה, כאילו שזה לא משנה לך אם פיתרו אותך או לא. איך זה לא ישנה? זה מה שאני אם היית מבינה שאת, למרות שאת לינדה, את גם אלוהים, ואת עכשיו רוצה שיפטרו את לינדה, ואת רוצה את הכל, אז מה זה משנה לך אם מפטרים אותך או מקדמים אותך? זאת אומרת, מה זה משנה? יש לי משפחה לפעמים. ללינדה זה משנה, עם הפרספקטיבה של אלוהים, את עכשיו דמות בסרט מצויר. מה זה משנה אם, את, אם, אם לינדה בסרט המצויר, אם מפטרים אותה או מקדמים אותה? מה זה משנה? בפנטזיה זה לא משנה, ביום יום. כי ללינדה יש רגשות. ללינדה זה משנה. לא, אני אמרתי שללינדה זה לא משנה. אבל אתה מדבר פה שללינדה יש טוב. אתה יכול להפריד אותה מעצמה, אבל. תקשיבי. מה אמרתי לך? זה שתי ישויות שונות בו זמנית. עכשיו לך זה נראה פיצול אישיות, זה לא פיצול אישיות. כרגע כל בני האדם בעולם סובלים מפיצול אישיות. זה לא שאני בפיצול אישיות, זה את בפיצול אישיות. אני אסביר לך למה. כי מצד האמת, את גם אלוהים וגם את. אבל את, בגלל שיש לך פיצול אישיות, את חושבת שאת רק את. את, בגלל שיש לך פיצול אישיות, את חושבת שאת רק לינדה. את לא חווה גם את הפרספקטיבה הנוספת. ואני אומר לך, אל תהיה בפיצול אישיות, תבין, יש גם פרספקטיבה נוספת, שתיהם את. אני מדבר על אלוהים הדתי של היהודים. לא, עזוב אותי מהדתי, לא עניין הדתי, ברור שלא, אנחנו לא מדברים על הדתי. הכוונה היא פשוטה, יש פה שני מצבים, אם עכשיו היית, תחשבי עכשיו שכל הדבר הזה הוא סרט מצויר, סרט מצויר, זה משנה אם מפטרים את לינדה או לא? יפה, עכשיו, תביני, עכשיו אני מגלה לך, שהדבר הזה הוא גם אמיתי, אבל הוא גם סרט מצויר, בו זמנית. בו זמנית, כמו חלום. אני רוצה לי, בסוף החודש אני לא יכולה לאכול. זה לא משנה לך, זה כל הרעיון. זה לא משנה, זה נהיה רעבה, זה לא משנה, זה ילדים שיגרד, זה לא משנה. את רוצה שנדבר על זה? לא, אני באמת לא... אם לא יהיה לך מה לאכול, מה יקרה לך? תמותי. אולי אני לא, אולי הילדים שלי, אני לא מקבל את זה. ובסוף לא תמותי. אני לא מדירה, אני לא מדירה. אל תעשי לי ככה, לא נכון? אני מקבלת את מה שאתה אומר. אז בואי נבדוק. אז אני אלם עכשיו, אני אדרס, אני אשם. אמרתי לך להידרס? ובסוף אני אמור. אבל יש בעיה נוספת, שאחרי שתמותי תחזרי לעוד ציבור. אבל לא משנה, רגע, שנייה, אבל... אני לא יודעת, לא מסכימה איתך על הלשאר. אני אגיד, לא משנה, אבל תקשיב, הפואנטה פה היא אחרת. אתה אומר לי, סליחה על הביטוי, על הזין הכל. אמורות, לא נראה. גם וגם, אני מסביר לך. אני אמורות, אני אחזור, אני זה, אני עכשיו אקפוץ לכביש עם טרמפולינה. אם הכל היה טוב לך באותו מידה. אני אחזור לפה עוד פעם, אולי במיליונרים. תקשיבי, לא, תקשיבי. אם תקשיבי, גם מישהו שטוב לו, הוא לא קופץ לכביש. כי גם לרצות למות זה גם מרשרה לך. אתה אומר, פיתרו אותה, ועכשיו אין אני משמע לאכול, זה לא משנה בכלל. מה זה משנה? זה היה די אחד חלילה. יקרה משהו, לא נורא, יחזרו לפה וגם תגידו. קודם כל זה נכון, זה לא נורא. לא נורא, מה לעשות? ואם זה נורא... זאת כלילה, היה לי קל בחיים. אז אני מגלה לך עוד יותר כלילה. איך? אז אני מסביר לך. תקשיבי. אם עכשיו היית... אז זה לא לפחד בשיט מה יקרה עוד רגע. לא, זה יותר טוב מזה. זה יותר טוב מזה. זה גם לפחד וגם לא לפחד, גם לפחד מזה ש... איך שאתה מסביר אין שום פחד ושום לקחת בחשבון... זה גם וגם, זה בו זמנית. איך זה יכול להיות גם וגם? איך אני יכולה להרגיש את הרגשות בו זמנית? אז אני מסביר לך. שנייה. הנושא הוא פשוט. תחשבי שאת עכשיו באמצע חלום. כן. חלום. את עכשיו חולמת חלום. כן. בסדר? ובחלום את חולמת... לא, את חולמת חלום עלייך. את חולמת שמנסים לפטר אותך. מישהו בא אלייך, איך קוראים לך? גלית. גלית. מישהו בא אלייך בחלום ואומר לך, גלית, בוא אני אספר לך סוד, תדעי לך, את עכשיו באמצע חלום. זה היה מלחיץ אותך שיפטרו אותך.
באותה מידה, לא, אומר לך את באמצע חלום, את באמת מבינה שאת באמצע חלום, את יודעת שעוד שעה את מתעוררת. היית עדיין ממשיכה ללחץ מזה שהולכים לפטר אותך? לא. לא, נכון? יפה. אז אני מגלה לך את באמצע חלום. בסדר, אם הולכי צעה, לפטרו אותי, יפטרו אותי, מה יפטרו אותך? את באמצע חלום בכלל, מה את לא חוצה כל כך? אז את אומרת, אתה עובר לי שהפחד שלי הוא לא ריאל. לא. אז מה? יש פה שני דברים. אני רק רציתי לתת המחשה לחוויה. נגיד שאת באמצע, אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו את עוצמת את העיניים, ואת מדמיינת שמישהו בא לפטר אותך. האם את, את סתם מדמיינת, האם את מפחדת שהוא יפטר אותך בדמיון שלך? זה רק דמיון, מה? זה לא אמיתי, זה רק אני מדמיינת. ככה תחווי את המציאות. שמצד אחד גם, אבל זה, זה תוספת. יש פה שתי פרספקטיבות, עוד פעם. מה זה עוזר לי? זה לא שמוצא. מאוד פשוט. מה את רוצה שיהיה? את רוצה להרגיש יותר טוב? עכשיו מישהו מפטר אותך, את מפחדת? לחובת הלחץ, את החרדה שאת... אתה יכול להגיע למצב, כאילו, למשל, אתה, מישהו שמפטר אותך, אתה לא לחוץ מזה? מה את חושבת? כן? זה לא מצב, עזבי, עזבי, זה דבר קטן. לא לפחד מזה שמפטרים אותך, זה דבר קטן. או לא לפחד אם מישהו מת. זה דבר, זה פשוט. מה זה לא פשוט? תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. לא לפחד שמישהו מת, זה דבר פשוט. זה אני בשנייה, זה לא בעיה להביא אותך לשם. אז מה? צריך קצת שכל בקודקוד, את לא תפחדי מזה שמישהו מת. אני בשנייה אחת יכול לגרום לך לשמוח מזה שהוא מת. בסדר? זה לא בעיה. זה פשוט לעשות. אני מדבר איתך משהו עוד יותר רציני. שמה? שבו זמנית, את גם ממש לא תרצי שהוא ימות, אבל גם אם הוא ימות, זה טוב לך באותו מידה. קודם כל תביני שזה לא לא לפחד, שתביני שזה גם וגם. אוקיי? קודם כל שתביני, אני לא אומר לא לפחד. אני לא אומר שאתה הולך לכביש, אתה רואה רכב, אה? איך אני יכולה לסמור עכשיו שאני נראה אותו חולה והוא אי אפשר לדעת אותה וזאת? איך אפשר לסמור מזה? זה פשוט. בוא תסביר לי. רוצה שאני אשכנע אותך למה יותר טוב למות, שאז תשמחי שהוא מת? זה לא בעיה. שיש חיים אחרי הבא מטוב. לא, שיותר טוב למות. אין חיים אחרי הבא ולכן יותר טוב למות. למה לא? למה? אבל במילא חוזרים לכאן. מי אמר שחוזרים? אתה מקודם. בסדר, אז אמרתי, מי אמר זה נכון. לא, על העיקרון, זה לא בעיה. אז בי, אני לא רוצה לשכנע אותך שזה טוב למות. אז מה? אני רוצה להביא אותך למקום אחר, שבחיים האלה תמשיכי לאכול ארוחת בוקר כדי לחיות, ואף פי כן, אל תפחדי שאולי לא יהיה לך ארוחת בוקר ותמותי, כי תביני שמצד אמת חיים ומוות זה אחד. יש... עכשיו, איך? עכשיו, איך לחוות? את הבנת מה אני מנסה לעשות? מה כן הבנת? אני, מה שהבנתי, שאם אני... אם אני אגיד, יפטרו אותי מחר, ולא יהיה לי איך לגמור את החודש, אז אני צריכה להגיד, טוב, זה... זה חלק מדמיון שלי. את גם, זה לא כל כך נכון. אני, את תקשיבי. אבל איך אני אתמודד? עכשיו מה שאני מתלבט זה אם להסביר לך איך לא לפחד מזה שמפטרים אותך או להסביר לך מה שאני רציתי להגיד, כי אני רציתי להגיד דבר אחר, שמפטרים אותך, תפחדי מזה שמפטרים אותך, תהי בעבודה כמה שיותר טובה כדי שלא יפטרו אותך. אבל בו זמנית, אני יודע שקשה לך להבין בכלל מה שאומר, אבל בו זמנית תביני שזה לא משנה בכלל אם יפטרו אותך או לא. למה? כי זה באמת לא משנה. למי זה לא משנה? לפרספקטיבה הכללית. היום, אומרים לך תשוקה לחיים, אם שום דבר לא משנה. בו זמנית. מה אמרתי לה? אני לדוגמה, יש לי תשוקה לחיים. אני, יש לי תשוקה לחיים. יש לי תשוקה, נכון? עשיתי אתר, ספר, באתי, אני מבלבלת לכם את המוח, נכון? אני רוצה לעשות דברים. מצד שלי, מה זה משנה? תסכים איתי, לא תסכים איתי, זה משנה? מה אכפת לי? לא משנה, אבל מצד שני, אם עכשיו תרצי, אני ממש, זה ממש משנה. זה קשה לך להבין את זה, אבל זה דבר והיפוכו בו זמנית. עכשיו, הרעיון, תקשיבי, מדובר פה על חוויה, קודם כל שתביני שאני לא מדבר על מה, על מה שמלמדים אותך כולם. קודם כל, שלא תחשבי בטעות שאני מתכוון למה שכולם מתכוונים, לא קשור. יכול להיות גור אחד שיגיד לך, אל תפחדי, ואחד יגיד לך, תפחדי. אני אומר לך, זרקי את שניהם, אני אביא אותך לשניהם בו זמנית. עכשיו, בוא נדבר טיפה על איך לעשות את זה, אוקיי? אני אומר שהחוויה היא תוצאה של הבנה. אם בן אדם יבין את המציאות, לדוגמה יבין איך לפי מה פועל העולם, כאילו איך מחליטים מי ימות ומי יחיה, איך מחליטים מי יחולה בסרטן ומתי, איך מחליטים מי יסבול למה וכמה, לפי מה מחליטים למי יהיה טוב ולמי רע, אם מישהו יבין את הדברים מהפרספקטיבה הגדולה, והוא יבין גם מה תפקידו בכוח, אז מה התכלית שלי בחיים, אז מה משמעות החיים, מה משמעות העולם, הפרספקטיבה הגדולה,
והוא יבין גם מה תפקידו בכוח, אז מה התכלית שלי בחיים, אז מה משמעות החיים, מה משמעות העולם, יש לי בחירה, אין לי בחירה, מישהו יבין את זה, זה כמו כאילו אם תראה את המפה, אם תראה את התמונה מה יש לי, אוקיי, זה אלוהים, זה מה שהוא רוצה, זה אני, זה מה שאני רוצה, אני יכול לעשות דברים מסוימים, יש דברים שאני יכול, יש דברים שאני לא יכול, אם תבין את כל ההקשרים, אז אתה גם תחווה את זה בצורה אחרת, תחווה את זה איך שאני אמרתי, שאתה גם מצד אחד תהיה פה במשחק הרגיל, אני רוצה ולא רוצה, אבל גם מצד שני אתה תחווה יחדות, שזה לא משנה לך. הדוגמה שלה, נגיד, עבדת על עצמך, וכל זה אתה אומר, או שאני אעשה או שאני לא אעשה, נכון? במה? מה שאמרת לפני מקודם, שאתה... התשובה על החיים. התשובה על החיים שלך, שעשית אתר... אני דרך אגב לא ממש דוגמה, כי הדבר היחיד שאתה רואה בי זה מה שאני עושה, אתה לא רואה את מה שאני מרגיש. אין לך שום דרך לדעת מה, אני אומר בתיאוריה, כמודל. אתה אמרת שאני עושה ככה ככה וככה, כמו שאני לא אעשה, נכון? משהו כזה. אבל בכל זאת, העשייה כן מתגברת על האי-עשייה. אצלך, בחיצוני, מה אמרתי עכשיו? בחיצוני זה נכון, תקשיב. הכוס הזאת שונה מהיד הזאת. אבל יש ספר, יש אתר. בפועל היא שונה, מה? יש ספר, יש אתר. תקשיב, תקשיב. יש פה שתי פרספקטיבות ששתיהן קיימות בו זמנית. פרספקטיבה אחת זה הפרספקטיבה של הנפרדות. זה טוב, זה רע. זה ימין, זה שמאל, זה לפני, זה אחרי, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, אני רוצה שילד שלי יחיה ואני לא רוצה שהוא ימות, בסדר? זה פרספקטיבה אחת, שהיא מאוד חזקה, כולם חווים אותה פה בצורה מאוד קטלנית. אבל, אני מגלה לך, לכם, שיש עוד פרספקטיבה נוספת, שבה, ששם אף אחד לא נמצא פה בחדר, בסדר? אין חדר, אין אנשים, אין זמן, אין מקום, אין כלום. אין כלום בכלל, לא שייך לפחד כי לא קיים שום דבר. לא שייך לפחד, לא שייך לרצות, לא שייך להגיד ימין ושמאל, אפילו לא שייך להגיד פה ושם, אין פה ושם, שניהם לא קיימים, שניהם אחד, בסדר? ושניהם קיימים בו זמנית. אני יודע שקשה להבין את זה, אבל אני מסביר שיש גם דבר כזה, ואם בן אדם מתבונן בזה, אז הוא חווה את זה. אם אתה שואל את עצמך מה האמת, למה אני רוצה נגיד את מה שאני רוצה, אם עכשיו... נגיד, את מפחדת של איפה, נגיד, פתרים אותך, ואת מרגישה רע. אתה יודע, אני אמרתי לך, דוגמה. מה יצא קונקרטי? אלא, אני יכולה לסכרת, אוקיי, אני לוקחת את זה. עכשיו, אני פוחדת שיקרה לי סיבוכים לסכרת. עכשיו, אני יכולה להגיד, זה לא כל כך משנה, אני... אבל אם אני אכחיש את זה, אז אני גם לא יודעת אם לסכרת, ואז באמת יכול להיות סיבוכים. בואו נבקש שתכחיש, נבקש תגיד את האמת. מה האמת? שכן עושה רע. אבל הוא אומר שלא צריך, אני פוחדת מהסיבוכים, אז הוא אומר לי שלא צריך. הוא אומר שגם צריך לפחד, הוא אומר שגם צריך לפחד. אז אתה צריכה לטפל, אבל בו זמנית, לא לפחד אם יקרה משהו. איך? איך? את מנסה איך לא לפחד. מאוד פשוט, על ידי שתהיה אמיתית. בואי נעשה פשוט, אוקיי? את לא רוצה... את מפריע לך שאת חולת סוכרת? כן? אמר, מה מטריד אותך? ממה את מפחדת? תני לי משהו שאת מפחדת, ממה את מפחדת? אני פוחדת מהסיבוכים שלך. כן, למה? למה? כי יש כל מיני דברים פה. מה, ממה, ממה, ממה את מפחדת? מה? מה? ממה את מפחדת? שמה יקרה? עיוורת. ואז תהיה עיוורת, ו? כן. ו? זה מאוד מטריד אותי. רגע, שנייה. את יודעת שגם עכשיו את עיוורת? אני אסביר לך למה. קחי לדוגמה אנשופים, הם יכולים, הטלפים, הם יכולים לראות בלילה, נכון? את רואה בלילה? לא. לא, אז הוא אומר שבפרספקטיבה מסוימת את עיוורת. קחי נגיד כלב, הכלב מריח, נכון? את יש לך את החוש ריח שלו? לא, אז את עיוורת. גם עכשיו היכולות שלך מוגבלות. תהיה לך יכולת אחת פחות. את יכולה לעוף באוויר? לא, אז את מוגבלת. ציפור מפחדת לאבד את הכנפיים? אבל אחר לא אכלתי לעוף, אז זה לא יהיה חסר לי. אז לא, השאלה היא, האם זה באמת רע להיות עיוור? בטח, בטח, את יודעת מה עיוור, בן אדם עיוור, שנולד עיוור, מה הוא רוצה יותר מכל? מה הוא רוצה יותר מכל? לא נכון. תבדקי. הוא רוצה שיהיה, מה שאת רוצה. אהבה, כל הבולשיט הזה. תעשי סקר, תלכי לבן אדם עיוור, שנולד עיוור, מה אתה רוצה? אגיד לך, לא רוצה לראות. לא אחלה, אני מכבד את זה. כן, אבל מה שזה אומר שזה לא כל כך רע להיות עיוור. אני מסביר לך. מה זה אומר? אבל... זה רע לך שאת לא יכולה לעוף באוויר כמו ציפור. זה רע לך שאת לא יכולה לצלול מתחת למים בלי לשאול מודע. זה היה רע אם יכלתי לעוף. כן, אני מנסה לי... לא, אבל היא מפחדת. היא כאילו אומרת, אם אני אעבר את זה, אין אפשרות לחיות ככה. תחשבי שיש לך 5 חושים, עכשיו יש לך 4. יש אפשרות. מה קרה? יש 1,000 חושים. היא רואה לי לעבוד חיים בהרבה. היא לא רוצה את זה, היא מפחדת לי. תהיו.
בן אדם שפיגוע נקרתה לו הרגל. רק בגלל הרגל, תקשיבי, תקשיבי. אבל צולע או על כיסא... את יודעת כמה אנשים שנהיו נכים עלתה להם איכות חיים? את רוצה שאני... תלכי למקומות של אנשים נכים, והם ספרו לך כמה החיים שלהם השתפרו. לא מיד אחרי שבוע, אגיד לך אחרי שנה, פתאום התחלתי להתייחס לחיים אחרת, התחלתי להעריך אותם, החיים שלי השתפרו, יש לי יותר זמן לזה, יותר זמן לזה. יש לכל דבר חיובי שלילי. תביני, יש בעולם, יש לך עכשיו נגיד 5 חושים, בסדר? עכשיו, בפועל, לך יש 5, אבל יש 10,000 חושים. יש חוש, הדולפינים, הוא יכול לראות מה יש מאחורי קיר. הוא יכול לראות מה יש מאחורי קיר, בלי עיניים. הוא רואה מה יש מתחת לחול, הוא שולח קרן ורואה מה יש מאחורי קיר בלי. לך יש את החוש הזה? לא, אם עכשיו שמים אותך ליד הדולפין, אז את עיוורת לידו. הוא מפריע לך? אז לך יש יכולות מסוימות, ולא יש יכולות אחרות. אם עכשיו נגיד יורידו לך יכולת, אז יהיה לך פחות יכולת. אז יכול להיות שיתפתח בתוך יכולת אחרת, כמו נגיד שורים שעיוורים שומעים יותר. בסדר, זה לא שינוי מהותי, זה לא שינוי מהותי, זה רק עניין של הרגל. כמו עבר דירה, עכשיו במקום לגור פה... מה אתה מתייחס מהותי? מה בשבילך הוא... זה לא משנה, זה משנה, אז יש לך פחות יכולת. אז במקום למות בגיל 100, תמות בגיל 80. במקום למות בגיל 20. בדחלס. לא יודע אם זה עדיף או לא, תביני, תביני. פעם, תקשיבי, בן אדם שמת בגיל 20, אומרים מת צעיר, נכון? פעם, אם בן אדם היה מת בגיל 20, היו אומרים מת בגיל מבוגר. ואתה בגיל 20, נגיד אומרים מת בחצי ימיו. עכשיו בן אדם ימות בגיל 100, נגיד, תראה איך הוא יאריך ימים, נכון? בעוד 300 שנה, שבן אדם ימות בגיל 100, יגידו מת צעיר. אז רגע, אז למות בגיל 100 זה טוב או לא טוב? זה סתם, זה איך שאתה מתייחס לזה, זה לא באמת טוב או רע. תלוי בנסיבות. זה הכל איכות החיים. סובייקטיבי. איכות החיים שלך. איכות החיים שלך היא תלויה. איכות החיים שלך. אני אסביר לך משהו. קודם כל זה נכון, אבל... לא רע, בוא תגיע לזה, ואף אחד אחרי זה פיגוע. זה לא בעיה, אני אביא אותך לזה. את רוצה שאני אביא אותך לזה? זה דבר רע. זה דבר קטן אפשרי, אני אביא אותך לשם. נו, קחי דבר אחד, את רוצה שנמשיך איתך שאת מפחדת? שאת לוקחת, מה הרגע של לקחת הכל מקליל? הלוואי, שזה אנחנו פה, אני לא רואה דברים... את אומרת את זה כאילו שזה נשמע רע, שהוא אומר את זה שלך. תקשיבי, תקשיבי, אם יש לך סבלנות, אנחנו נביא אותך לאיפה שאת רוצה. נביא אותך, אני רוצה להמשיך איתה, עם העיוורון, בסדר? בוא נמשיך איתך, כן, מה הסיפור הזה? אני רוצה עכשיו לשחרר אותך מפחד להתעבר. בסדר? אוקיי, את מפחדת להתעבר? למה? כן. שלב ראשון, אף פעם אל תאמיני לעצמך. זאת אומרת, אל תקבלי את זה שאני מפחדת להתעבר כי זה לא הגיוני שאני אהיה עיוורת. לא, לא, אין דבר כזה להאמין. כל דבר את בודקת. למה אני מפחדת להיות עיוורת? למה? מסוברת, למה? כן, למה? לא, רגע, רגע, לא, רגע, שנייה. אז את מפחדת שזה הוריד לך את איכות החיים, נכון? אז את לא מפחדת להתעבר, את מפחדת שאיכות החיים שלך תיפגם. אז קודם כל, אל תגיד, אני מפחד להתעבר. אני מפחד את שחות החיים שהיא תדפק. עכשיו, למה את חושבת שהיא תדפק אם תהיה עיוורת? נגיד שעכשיו עוצמי לך את העיניים ואת עיוורת. מה, איך זה שיבש לך את איכות חיים? מה, אני רוצה להבין... אפשר לקרוא. סלע, שנייה, בואו נשלי לה. אפשר לספר להצליח בכוח המחשבה. אז אל תקרא, אז יהיה לך המון זמן לחשוב, תגיעי למסקנות האלה בלי הספר. תשמעי את ההרצאות ב-MP3. חוץ מזה אפשר לקרוא, מה אם רוצים אפשר לקרוא כל דבר, כתב ברייל יש לך הכל. כן, אז תהיי עיוורת, נו, למה ירד לך איכות החיים? תראה, אני לא יודעת, אני... כי את רגילה, את יודעת כמה הנאות יש כשבן אדם לא שומע מוזיקה? לא, אני גם מידה מוזיקה. סתם דוגמה, ככה, אל תקרא את המוזיקה. מה יש לך במוזיקה? את יודעת כמה מוזיקה, את לא שומעת בחיים שלך, יודעת שהוא... לא את המוזיקה. את יודעת נגיד שהכלב הזה, הוא שומע מוזיקה אחרת ממך? אז מה, ואת לא שומעת את מה שהוא שומע, אז למה זה טוב לך? כי לא, את לא את המוזיקה, לא יעזור לך. אז אני מגלה לך, תקשיבי משהו, תקשיבי משהו. בטח, בהרבה, בלבדה. גם אני יכולה להגיד את זה. אמרו את העושר המוזיקה, אפשר לקחת לי את זה. אז אני מרחם עלייך, אני מסביר לך. תקשיבי. העושר הוא תוצאה של הפער בין הרצוי למצוי. האם אנחנו מסכימים על זה? אם אתה שומע מוזיקה, אבל אתה יכול, אם אתה עכשיו שומע מוזיקה, גם אז אתה יכול להיות בדיכאון מכך שהמוזיקה לא לטעמך. אתה יכול להיות בקונצרט הכי טוב,
ולהיות בדיכאון מזה שזה לא בדיוק איך שנראה לך, אבל ממש להיות מבואס מזה. במצב שני, אתה יכול להיות חרש ולהיות שמח. הכל השאלה עד כמה אתה מרוצה מהמצב. זאת אומרת שזה לא משנה אם אתה עיוור או לא עיוור, או אם אתה חולה או עם סרטן, השאלה אם אתה מרוצה מזה. זאת, האם זה אמת או לא אמת? מה? השאלה אם אתה רוצה את זה. אז את צריכה לפ... מה? השאלה אם אתה רוצה את זה. נכון. זה לא קשור ל... כאילו אתה אומר... קודם כל אני רוצה שהיא תבין שאל תפחדי מזה שתהי עיוורת. תפחדי מזה שאולי לא תרצי את המציאות. זה ההגדרה. בטוח אני לא רוצה את המציאות. למה בטוח? כי אני לא יכולה לחשוב... אני אגלה לך סוד, אני אגלה לך סוד, אני אגלה לך סוד. אם ממש יהיה לך רע, תרצי את זה. ככה זה עובד בעולם. כשיש לך משהו ואין לך ברירה אחרת, אתה רוצה את זה. כל בן אדם בעולם, אם תעשה לו ממש רע, הוא בסוף ירצה את זה. ככה זה עובד בעולם. אתה תמיד רוצה כשאתה חושב שאתה יכול לשנות. אם אתה מבין שאתה לא יכול לשנות, אתה לא רוצה. אנשים נכים, שנהיו נכים, בהתחלה עליהם עוד רע, עשו סקר אחרי שנה, הם מרגישים כמו שנה קודם. אנשים שזכו בלוט, עשו סקר אחרי שנה, הם מרגישים כמו שנה קודם. זה לא משנה. אותו דבר. זה סתם עבדו עלייך. שאמרו לך, אם תסקי בלוט, יהיה לך יותר טוב, זה לא נכון. כי אחרי שנה, תרגיש אותו דבר. אמרו לך, אם תהיה נכה, תהיה לך רע. זה לא נכון. אחרי שנה, תרגיש אותו דבר. בהכל. תכעסי מאותם דברים, תהיי מבואסת מאותם דברים, תהיי שמחה מאותם דברים, לא משנה. מידת השביעות רצון שלך במציאות היא אותו דבר. יש צורה גם להבין את המציאות, כי בעצם את מבינה שאחרי שנה שקרה לך משהו, אבל תתרגלי לזה, כבר לא תרגישי רע. אז אני אתפשר, שזה... את לא תתפשרי, גם עכשיו את מתפשרת על זה שאין לך ראייה אבסולוטית. את יכולה לראות מה יש מאחורי הקיר? לא, גם עכשיו את מתפשרת, את אומרת טוב, לא יכולה לראות. זה לא מפריע לי, אבל... זה גם מפריע. אם אתה הולך בכיוון הזה, אני כן אוכל להגיד לך. אני פעם יכולתי לקרוא, בלי משקפה, עם משקפה. עכשיו, בגלל להגיד שאני צריכה להוריד את המשקפה, זה מאוד מאוד מפריע לי. אז זה לא... אז זה משהו שיכולתי לעשות לפני זה, ועכשיו אני לא יכולה לעשות, וזה מאוד מפריע לי. אז אתה לא יכול להגיד לי מי אחרי הקיר, כי מי אחרי הקיר גם אף פעם לא ראית. כי את לא רוצה. לא, אם אני רוצה, אני יכולה לראות מאחורי הקיר? לא, אם הייתם רוצה, זה לא היה... לא, אמת, גם חיילים לדוגמה, ממש מבואסים מזה שהם לא רואים מה קורה מאחורי הקיר, הם מפתחים מצלמות מיוחדות. זה משהו שאני לא יכולה, אני יודעת שאני לא יכולה. אם היית יודעת שאת לא יכולה לראות יותר טוב, אז לא היית מבואסת מזה שאת רואה פחות טוב. מה בגדול, אוקיי. אני רוצה להביא אותך בסופו של דבר. אני רוצה להביא אותך למצב בסופו של דבר. אני רוצה להביא אותך למצב בסופו של דבר שקודם כל תביני שהבעיה היא לא במציאות. הבעיה היא בחוסר השביעות רצון שלך במציאות. נכון. ואני רוצה להביא אותך למצב שתהיה שביעת רצון במציאות. איך? על ידי הבנה. אם תשאלי את עצמך לדוגמה, קחי דבר שאת לא שבעת רצון ממנו, מה את לא מרוצה בחיים? כמעט כל דבר אני יכולה להגיד לך ש... קחי דבר אחד שאת הכי לא מרוצה ממנו. אני יכולה להגיד לך שאני לא מרוצה. זרקי משהו, לא דוגמה, משהו את לא מרוצה ממנו. מצב האי-זוגי שלי, לא מרוצה בזה. אוקיי. שאין לי זוגיות בגילי, סתם דוגמה. טוב, אוקיי, עכשיו תתרכזי. אבל אני מבטיח לך יותר מזה, שאם תלכי עד הסוף, תבין אותי בסוף, אוקיי? כאילו, תכף תתייאשי לנו. אבל אני אומר לך, אבל כעיקרון, מי שלך עד הסוף, יגיע לחוויה של... אני מבטיח לך שזה לא יטריד אותך, המצב האיזוגי שלך. מתחייב לך. אם מה תלכי עד הסוף, עם השאלה הבאה... זה לא מטריד אותי, אני לא שבעת רצון. בוא נעשה הפוך. יש משהו שמטריד אותך שאת רוצה שאני אפתור לך אותו? בוא נלך על זה. כן. על זה, על אי שבעות רצון. אני נעשה הפוך. אני מבטיח לך שאם תלכי עד הסוף עם מה שאני אגיד לך, את תהיי שבעת רצון מזה שאין לך זוגיות. אוקיי, אבל אתה יכול לשכנע אותי עוד שזה עדיף, אני יכולה... לא, וגם אם יהיה לך זוגיות, את גם תהיי שבעת רצון מזה, בשניהם תהיי שבעת רצון. מאוד פשוט, תשאלי את עצמך, למה אני רוצה זוגיות? כי אני רוצה משפחה. למה אני רוצה משפחה? רוצה ילדים. למה אני רוצה ילדים? לא, אל תיכנס איתי לזה. אל תראה, מה אמרתי לך? שאתי קצת התייאשתי, לא אמרתי לך? אני רוצה המשכיות. למה את רוצה המשכיות? לא, אני לא, תקשיבי. בואי נתעורר על הקו ותראי לאן... כי אין לי תשובה, אז למה אני רוצה? למה אני רוצה? תקשיבי שנייה, תקשיבי מה אמרת. אמרת, אין לי מושג. רגע, שנייה. אני רוצה להסביר משהו. אני רוצה, למה את רוצה אימהות? כי אני חושבת שבאנו לפה לא לאכול... למה את חושבת את זה? מי אמר שזה נכון? אולי כן. זה לא מרגיש לי ככה. למה לא? זה לא מרגיש לי ככה. למה זה לא מרגיש לך ככה? אין פה תכלית.
ומי אמר צריך תכלית? למה את רוצה תכלית? כי אני רוצה תכלית, אני רוצה... למה? כי אני רוצה ממש את הנשיות שלי, אתה יודע? למה? כי בא לי, אתה יודע... כן, כן, הכל נכון, אבל למה? למה? כן, למה? אז אני רוצה להסביר לך משהו, תעצרי פה, תעצרי פה, שהוא בן אדם... את אמרת, אני לא שבעת רצון מזה שאני לא בזוגיות, נכון? שאין לי משפחה. בסדר, לא, מכיר את הסיפורים, איך שאת רוצה. עכשיו, אני לא שבעת רצון מזה. ואז שחקרנו למה, בסוף התברר שאת בכלל לא יודעת למה את רוצה את זה. זאת אומרת שאת לא שבעת רצון סתם. אני... הלכנו, תביני את הלוגיקה. את אומרת שאת לא שבעת רצון ממשהו. מה שאני אומר, אבל למה את לא שבעת רצון מזה? כי אני רוצה כל מיני רצונות, אבל אני לא יודעת למה אני רוצה אותם בכלל. אז זה סתם שיגעון. לא סתם, היא רוצה לשבת, זה משפחה. אני שואל, רגע, אני אמרתי לך. היא רוצה להיות אימא. היא אוהבת ילדים, זה לא סיבה מספיק. זה סיבה מספיק טובה לסבול? אני לא סיבה. זה סיבה מספיק טובה שיהיה לך חוסר שביעות רצון? מה הסיבה? הוא מחפש את הסיבה בעצם, אתה מבינה? אני טוען טיעון בסיסי, תקשיבי, איך אתה מסביר סיבה שהיא רוצה להיות אימא בגלל זה? אל תקשקשי, עזבי, תלכי את הנושא של בריאות, שכאילו את כן יכולה להסביר לי. תקשיבי, זה נכון בכל הנושאים. בן אדם חולה סרטן, רע לו. כן, אם הוא יושב במיטה וישאל את עצמו למה אני רוצה להיות בריא, וישאל את זה עד הסוף, בסוף הוא יהיה שמח מזה שהוא חולה סרטן. אני מתחייב לך, נוסחה, מתחייב לך. שהוא יהיה שמח שהוא במיטה? יהיה שמח מזה שהוא חולה סרטן. יש לי חברת חולה סרטן, היא לא שמחה מזה. אני אמרתי שהיא שמחה מזה. אתה אמרת עכשיו. אמרתי שאם היא תשאל את עצמה למה אני באמת רוצה להיות בריאה, למה אני כל כך רוצה לחיות? למה? מה הקטע הזה? לא רוצה לסבול? למה באמת? למה? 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 למה אנחנו רוצים להיות בריאים? אל תעשי לי הוא למה, זה הסיבה כולם סובלים כי הם רוצים להיות בריאים. אל תקחי את זה כל כך פשוט מאליו שרוצים להיות בריאים. אחד השיגונות הכי גדולים בעולם זה שרוצים להיות בריאים. כי הרי בסוף אתה יודע בכל מקרה שאתה הולך למות, אז למה אתה רוצה להיות בריא? אבל בגיל... איכות חיים! 30... מה זה איכות חיים? מה זה איכות חיים? למה אני רוצה איכות חיים? חיים זה הדבר הכי חשוב. בסוף את מתה בכל מקרה. רגע, אז לא תחילופרפיה זה לזה, סבבה? איכות חיים זה הדבר הכי חשוב. רגע, סליחה, לקבל אקרנוס זה כיף. אני מתחייב לך. זה דיאליזות זה כיף. שאני בריאה או שאני יכולה לעשות ניתוחים זה כן? את לא מבינה שאם תהיה חולה תמות היא קודם? זה הסבל שאני עוברת שאני חולה. אבל הסבל שהיא עוברת הקרנות וסתם דוגמה אבי או שובר דיאליזות שלוש פעמים בשבוע זה אתה לא סבל. למה זה רע? בוא נראה אותך של ארבע שעות אל תהיה לצני, תקשיבי תקשיבי. למה זה רע? למה זה רע? כי אם היית יושב... לא, השאלה לא למה זה רע, זה רק כי היא לא רוצה את זה. זה רק כי זה כואב פיזית, לבן אדם 74 שפעם תמים לו את הלב, 5 שעות להוציא לו את הדם, זה רע מאוד, אליה. זה רע כי הוא לא רוצה את זה, אבל... כי זה פיזית כואב, זה מתיש. אם הוא היה רוצה את זה, היה לא טוב. מי רוצה דבר כזה? בסדר, מה זה? זה באמת, מי רוצה דבר כזה? לא מבינה, לא... אז אני מסביר לך. לא מבינה. אבל זה פיזית, כן, אבל זה כבר שאלה אחרת. בואו מדבר על המחאות של מסופיסט? כן. הכל טוב, עונס... לא, אל תעשי לי, אני מסביר לך. אני מסביר לך משהו עקרוני. תקשיבי. את רוצה... לא יכולה לתפוס. אני אמרתי שאת יכולה לתפוס. לא, לא נראה לי שאני אצלו את כל משהו. בסדר, תקשיבי, להיות מאושר זה קשה. אני אבל מסביר לך את הדרך. המוחלטת שעובדת ב-100%. שהיא. אם תקחי לדוגמה, בואי ניתן לך המחשה, לצורך המחשה, בסדר? בואי לא ניקח דבר קיצוני. בוא ניקח רצון, דבר שאת קטן נגיד שאת לא מרוצה ממנו, סתם משהו, נגיד צבע נעליים, בסדר? Okay. אם את תשאלי את עצמך, נגיד שאת לא מרוצה מאיזה צבע נעליים, נגיד שהיית בחנות ונשאר לך רק צבע אחרון, ואת לא כל כך מרוצה ממנו וקנית אותו, אז את לא חובה סבירות רצון, אבל אם את שואלת את עצמך, אבל למה אני בכלל רוצה זה? כי אני רוצה שיהיה לי נוח, אז מה זה משנה לי איזה נעליים אני לובשת, נכון? כאילו, אם את מתחילה להתבונן פנימה על מה שאת רוצה, את רואה שזה לא באמת משנה. עכשיו, ככל שאתה יותר מתבונן פנימה, ככה אתה פחות חווה את המשנה, את השניים. אתה לא מנותק רגשית, אתה מחובר למקום של החלה. אתה לא מנותק רגשית. את מנותקת רגשית. כשאת אומרת, אני רוצה דווקא להיות בריאה, את מנותקת רגשית. מה כל כך רע בלהיות חולה? למה את מנותקת רגשית? אפשר גם לאהוב להיות חולה. אל תהיה מנותקת רגשית. תצביע לבן אדם שאוהב להיות חולה. זה לא העניין. זה לא העניין. אני מסביר לך משהו עקרוני. אנשים, מה את מלחששת? לא, אני אומרת, בלי איכות חיים. אני
איכות חיים, תביני. איכות חיים, פירושו מה יש לך פה, נכון? לא. זה פיזי. זה לא נכון. זה לא פיזי. את לא יודעת את זה? מה שיש לך פה זה פיזי? איכות חיים זה תחושה. מה שאת מרגישה. אם את מרגישה שיש לך איכות חיים, גם אין לך איכות חיים. כן, אבל זה נמסס. הדברים. כן, אבל זה תלוי בסביעות רצון שלך ממה שיש לך. זה לא תלוי בשום דבר אחר. האם זה נכון או לא? זה נכון. אם זה נכון, תסבירי לה, כי תכף תגיד לי לא, אבל אם אני חולה, זה לא נכון. את תשכנע. לא שבעת רצון. לא, אבל שהיא תבין שזה תלוי בסביעות רצון. שהם הכי עשירים ויש להם את הכי ממורים שיכולים. אני מדבר על בריאות. אני לא מדבר על בריאות. כל הדברים החיצוניים, אין לבריאות. אני אסביר לך משהו. אחד הסיבות שבן אדם כל כך רע לו כשהוא חולה, זה בגלל שהוא לא רוצה למות. בגלל הפחד. אולי אני שם, אני אהיה חולה, וזה שתק אותי לגמרי, ואז יטפלו בי, ואז כל הכל. ואם הוא עובר טיפולים קשים, יום יומיים. קודם כל הוא בוחר לעבור אותם. הוא יכול להגיד, אני לא רוצה לעבור אותם ולמות, נכון? מה, אז הוא בוחר אותם. אני אמרתי לו לעבור אותם. כי היצר ההישרדות, הלחיות. ומה אמרתי עכשיו, שלמה הוא סובל? הוא רוצה לחיות. זה בדיוק מה שאמרתי. לא. הוא סובל, כי הוא... האובססיה של האדם לרצון שלו, אוקיי? אתה, בן אדם שהיה רוצה להתאבד, והיה חולה סרטן, זה היה מכניס אותו לדיכאון ולשמחה? משל זרדוגלי, תענה לי תשובה. בן אדם ששונא את החיים, בן אדם שכל חייו מנסה להתאבד ולא מצליח, הוא פתאום גילו לו שהוא חולה סרטן, והוא באמת רוצה להתאבד, לא שהוא מפחד להתאבד, והוא אומר, אני רוצה והוא לא באמת רוצה. הוא באמת רוצה למות. האם הוא ישמח מזה שהוא חולה סרטן או יהיה בדיכאון? לא, הוא יפחד מהסבל שימות. כן, אבל הוא יהיה שמח מזה שהוא חולה סרטן או יהיה עצוב מזה שהוא חולה סרטן. לפי מה שאתה אומר, שמח. למה? לפי מה שאת אומר, למה שרוצה למות? שמח. נכון, זאת אומרת שלמה הוא כל כך רע לו מזה שהוא חולה סרטן, שהוא מאוד לא רוצה למות. רוניקה רוצה למות, זה טיפ. לא מכיר את הסרט. אני אומר על העיקרון, הרצונות של האדם, הטבע האנושי הוא שכל יצור רוצה לשרוד, רוצה להתפתח, האש רוצה לגדול, המים רוצים לשטוף את העולם, בסדר? כל דבר רוצה כאילו להתפשט, גם הסרטן רוצה להתפשט בכל הגוף, אוקיי? עד כרגע, האדם כרגע חווה רצון לחיות, חווה רצון להיות בריא, חווה רצון הישרדותי שבגללו הוא רוצה שהילדים שלו יחיו ושהוא... למה בן אדם לא רוצה שיפטרו אותו? זה אקט הישרדותי, כי אם יפטרו אותי, אני אוכל פחות לשרוד בעולם, ואני מאוד רוצה לשרוד. מה אני אומר? אני אומר, תלך צעד אחד אחורה. אל תאחז ברצון לשרוד. תרצה לא לשרוד, תגיד, אני רוצה להתאבד כמו שאני רוצה לחיות. כאילו, שיהיה לך שווה, שזה לא ילחיץ אותך כל כך. מה אתה כל כך לחוץ? אתה כרגע חי זה טוב מאוד, תחיה. אתה לא רוצה שיפטרו אותך, שלא יפטרו אותך, אבל תבין שזה לא באמת משנה. את יכולה לשאול איך אני מצליחה להבין את זה יותר טוב, אבל את מבינה מה אני מתכוון? כן, איך אני מצליחה להבין את זה? רגע, שנייה. אם אתה לדוגמה רוצה למות כמו שאתה רוצה לחיות, ומגלים לך שאתה חולה סרטן, אז קודם כל אתה לא נלחץ. זה נעמות, מה לחוץ? ואז יכול להיות שאתה רואים לך, אתה לא חולה סרטן, אתה נלחץ. מה, אני עכשיו צריך לחיות פה עוד 30 שנה, עוד 40 שנה, נלחץ. אוקיי? עכשיו, זכותך להגיד, אוקיי, מה אני רוצה עכשיו? לחיות או למות, לאיזה צד אני רוצה ללכת? זאת אומרת, אני רוצה לחיות, אז אני אעשה טיפולים כימותרפיים. יש לדוגמה אנשים, נגיד, שהם בהוספיס, שהם לא רוצים, אומר, לא, אני רוצה ככה עד הסוף, אין לי, אל תעשה לי טיפולים, איך שזה, אני רוצה להישאר ולמות. נכון? יש לך בחירה, אתה יכול לבחור. הרעיון שלי זה שבכל תחום ותחום, תמשיכי לרצות זוגיות. למה? למה להמשיך לרצות זוגיות? כי את רוצה זוגיות, זו סיבה מספיק טובה. את יודעת למה את רוצה זוגיות? למה צריך לרצות זוגיות? כי את רוצה זוגיות, זו סיבה מספיק טובה. אני מבואסת מזה שאין לי זוגיות, כי אני רוצה זוגיות. למה אני רוצה זוגיות? כי ככה בא לי. זה לא צריך להסביר, כי אני רוצה משפחה. ביקשת, אני אסביר ולהסביר. כי עובדה שאת לא חווה את זה ככה. את לא חווה את זה ככה. את רוצה זוגיות כי את רוצה זוגיות, או את רוצה זוגיות כי את רוצה משפחה, כי את רוצה אהבה, כי את רוצה ילדים, כי את רוצה המשכיות, כי... מי התחיל להסביר? את. כי שאלת, ולמה את רוצה זה ולמה את רוצה? בתוכך. את באמת אומרת, אני רוצה זוגיות כי ככה בא לי, או כי ככה בא לי כי יש סיבות. ויש לזה סיבות? גם וגם. אז זהו שלא, בלי סיבות תרצי. תרצי זוגיות, תהי מלך, תקשיבי. מלך אומר, אני רוצה כי ככה בא לי. הוא לא כפוף לאף אחד, אוקיי? נגיד לדוגמה שאת אלוהים. זאת אומרת, אני עכשיו רוצה משהו מסוים. למה את רוצה את זה? כי ככה בא לי. את לא כפופה לאיזה חוקיות. אין מישהו שמכריח אותך מה לעשות. אני רוצה זוגיות כי אני אלוהים ואני רוצה כי ככה בא לי. אז איך אתה יכול להגיד את הכל גמור? שלא אכפת לי שיהיה לי את זה.
אבל אם אני רוצה זוגיות רק כי ככה בא לי, ובלי סיבה נוספת, אז זה גם לא משנה אם יהיה לי או לא. אם אני רוצה זוגיות בגלל סיבות, אז זה מאוד משנה לי אם יהיה לי או לא יהיה לי. אבל אם אני רוצה, אבל אם אני מבין שמצד האמת זה לא משנה אם יהיה לי זוגיות או לא, אז מצד אחד זה לא משנה לי, ואני רוצה זוגיות כי ככה בא לי. כמו משחק, את לא מבינה? דוגמה, נגיד שאת משחקת עם ילד קטן, בסדר? עכשיו, את יכולה לנצח אותו בכל שלב שאת רוצה, את יכולה לנצח אותו, נכון? עכשיו, איך את ולפעמים את מנצחת אותו ולפעמים לא, נכון? איך את מחליטה מתי לנצח אותו, מתי לא? ומה שבא לך. את יודעת שזה לא משנה אם נצחי אותו או לא, ואם הוא תמיד ינצח אותך, את תרגיש עירה? לא, זה שלי בכלל, אם אני רוצה בשנייה לנצח אותו. נכון? אבל, אז עכשיו, אז איך את מחליטה אם לנצח אותו או לא? לפי מה שבא לך. בא לי עכשיו לנצח אותו, בא לי לא לנצח אותו. פשוט זורמת, זה לא משנה לך. נכון, קודם כל, אז ככה צריך לחוות את המציאות. צריך. איך? איך? על ידי שימוש בפה, מה שיש פה בשכל. אם תשתמשי בשכל שלך מספיק, שום דבר לא ישנה לך. אם תקחי דבר אחד ותשאלי צריך, אבל למה אני כל כך רוצה אותו? מה אני כל כך אובססיבית לחיות? למה אני כל כך אובססיבית לא לסבול? אז אני אסבול. אני אומר לך משהו, תקשיבי, מגיל אפס, חינכו את הבן אדם, אם תעשה ככה לא תסבול, אם תעשה ככה לא תסבול. בוא נגרום לך לא לסבול, הבודהיזם משחרר אותך מהסבל, אוקיי? חינכו אותך שלסבול זה רע. יש עולם מקביל ששם מחנכים אותך שלסבול זה טוב, שהם מנסים לסבול, הם לא מצליחים. אתה יודע, פה סובלים, בוא תלך לפה, פה תסבול. ואם אתה מצליח לסבול, לא, איזה כיף אני סובל. רק ברצון, רק הרגילו אותך. לדוגמה, נגיד הדתיים, נגיד, אלה שמסגפים את עצמם, לא כולם. אם אתה מצליח לעשות סיגוף, אתה, אוי, איך אני שמח שצלחתי לסבול. נגיד לדוגמה, שנגיד בן אדם דתי חושב שיש לו עבירות. עכשיו הוא רוצה לחפר על זה. אז יש דבר, נגיד, שנקרא גלגולי שלג. נגיד כמו הפקירים, שהוא יושב על מיטת מסמרים כדי לסבול. או היוגיסטים, הקדמונים, שהוא כאילו היה שם את הרגל שלו על נמלים כדי לסבול. הוא רוצה לסבול. ואם הוא סובל, הוא מרגיש התעוררות רוחנית. ואם הוא מצליח לסבול, אז הוא אומר, אוי, הצלחתי לסבול. ככה חנכו אותך. הנזירים לדוגמה, מחנכים אותו שזה טוב, אוח, הנה, הצלחת לסבול, הצלחת לכבוש את יצריך. מה זה לכבוש את יצריך? לסבול. אבל אם הוא מצליח לכבוש את... אם הוא רוצה משהו והוא לא עושה את זה, הוא שמח. אבל למה? צריך להיות טיפש. מה, לא הצלחת? לא, הנה, הצלחתי לסבול ונהניתי מזה. הגנת של חינוך. כאילו, אל תהיה מנותק רגשית. אל תגיד, אני רק רוצה ליהנות. גם לסבול זה טוב. תצליח להתחבר, אל תגיד, החלק הזה של הרגשות הוא רע והחלק הזה הוא טוב. תהנה גם מלפחד, וגם לא לפחד, שניהם טובים, מה רע בכל כך בלפחד? אז אתה מפחד, מה קרה? לא קרה כלום. אז אתה שמח, מה קרה? זה לא משנה. ומתוך ההבנה, עכשיו זה פשוט בשכל פשוט, אם בן אדם משתמש בשכל, מרגע, אבל למה אני כל כך רוצה שדווקא שלא יחב לי ראש? אז כואב ראש. אז כואב, בסדר, זה לא משנה. תביני, במציאות האמיתית, אנחנו כרגע חיים בעולם מסוים, שבו הבן אדם חונך בצורה מסוימת, מגיל אפס. מחנכים אותך, אם אתה חולה, זה גרוע, אוקיי? כל הסיפור. אבל אם אתה מפעיל את השכל רגע, מנסה לצאת מהקיבעון המחשבתי, אז מה אם כולם אמרו שזה טוב וזה רע? מי אמר את זה? למה אני כל כך אובססיבית להמשכיות? מי אמר צריך המשכיות? כן, נגיד את הכלב הזה לדוגמה. הוא מחפש תכלית בחיים. שאת אומרת, אני מחפש את תכלית. הוא מחפש תכלית? לא, קחי פרפר, הוא מחפש תכלית? לא. למה את צריכה לחפש תכלית? קחי את העמוד הזה, הוא מחפש תכלית? הכיסא לחפש תכלית, למה דווקא את צריכה לחפש תכלית? כן, אנחנו יש לנו... כן, אנחנו החיה הנחותה ביקום. החיה הכי נחותה, הכי מסכנה ביקום, הכי אומללה זה הבן אדם. מכל הבחינות. הוא גם חושב שהוא חכם והוא גם הכי סובל. מכל הבחינות. החיות, חיות. ונכון? פעם ראית ציפור שהיא מתלבטת, רגע, מה, למה באתי לעולם? מה אני צריכה לעשות? היא יפה בשמיים, נכון? אבל זה כולם ככה, הרוב זה נקרא הרוב הדומם, הדומם, הצומח, החי, כולם ככה. יש קומץ קטן של בני אדם, שכל, שכל יש לך, שכל כל כך גדול שרע לך, שאני מחפש את תכלית. למה צריך את תכלית? אז מה הקטע של הבן אדם, מה הוא פה? סובל. אז עכשיו אני אקבל את זה שבאתי לסבול, ואני אבוא לסבול לי בכיף. אם את מקבלת את זה שבאת לסבול, אז את לא סובלת. אוקיי. אני לא אמרתי שתקבלי את זה שבאת לסבול, אמרתי, תביני שיש פרספקטיבה נוספת. אם תשתמשי בשכל שלך... מה בן אדם בא לעשות פה? ליהנות. אתה חושב? אני יודע. שהוא
שבן אדם בא לפה ליהנות, אבל הוא סובל, אתה אומר. אמרתי, מה הוא בא או מה הוא עושה? מי אמר לך את זה? תבדקי, מה התכלית? בוא תסביר לי, בגלל זה אתה אמורה פה. אז אני מסביר לך. אם תשאלי את עצמך, לדוגמה, מה התכלית? הבן אדם בא לפה ליהנות, לאכול, לשתות. לא, זה לא נקרא ליהנות. מה זה ליהנות? ליהנות פירושו, לחוות שתמיד טוב לו, זה נקרא ליהנות. תשאלי את עצמך, לדוגמה, מה תכלית אחרי? הבן אדם בא לפה ליהנות, לאכול, לשתות. לא, זה לא נקרא ליהנות. מה זה ליהנות? ליהנות פירושו, לחוות שתמיד טוב לו, זה נקרא ליהנות. לאכול לשתות זה לא נקרא ליהנות. אתה יכול לאכול לשתות ולרצות להתאבד. זה לא נקרא ליהנות. אתה יכול להיות... גם לא נקרא ליהנות את זה? לא, לא. הליהנות זה בחוויה. זה לא במה שאתה עושה, זה בחוויה שלך. את אמורה תמיד להרגיש שביעות רצון המציאות. זה נקרא ליהנות. ליהנות אתה אומר אבל שמיישמים את מה שאתה אומר על ידי הבנה. אבל, כן. היישום הוא הבנה. התוצאה זה התחושה הטובה. להבין שזה לא משנה, ככה אתה מיישם את התיאוריה הזאת? לא, זה להאמין שזה לא משנה. לא, לא, להבין שזה לא משנה פירושו, את מתכוונת, אם אני אחשוב שזה לא משנה, ככה אני אשם את זה, זה מה שאת באה לשאול, נכון? כן. לא. אז את צריכה להאמין שזה לא משנה? עוד יותר גרוע. חס וחלילה. את צריכה לבדוק האם זה באמת משנה? מה אני אמרתי שזה לא משנה, נכון? עכשיו תגידי, אני רוצה להוכיח שאליעד טועה. אני עכשיו יחקור ואנסה להוכיח שזה משנה. תנסי לבדוק, אבל תנסי להיות אמיתית, לבדוק האם זה באמת משנה או לא. תנסי פשוט לברר את האמת. אם תנסי לברר את האמת באמת, את בסוף תביני שזה לא משנה. את לא תאמיני שזה לא משנה, את לא תצטרכי לשכנע את עצמך שזה לא משנה. אם תחשבי בפרספקטיבה אמיתית, אני רוצה המשכיות. איזה המשכיות? מה זה נותן בכלל? אם עכשיו נגיד, אחמדינג'אד יעשה אטום, בסדר? לחץ על הכפתור, אטום. ואז, ונגיד שהוא גם יזרוק את הפצצת אטום על הפצצות אטום של רוסיה, ואז יעוף על הפצצות אטום של ארצות הברית והלך כדור הארץ. אין כדור הארץ. נניח שזה כל כך חזק שאין יותר כדור הארץ. כל כדור הארץ מתפורר לחלקיקים ואף לחלל. זה משנה? לא. אז אם זה לא משנה, מה את כל כך רוצה המשכיות? אז אני יכולה להגיד גם 100 שנה שום דבר לא משנה מה שאני עושה פה. אבל זה נכון. אבל זה עדיין לא משנה את התחושת היום. כי את לא מספיק אמיתית עם עצמך. כי אם את מצד אחד אומרת זה לא משנה, ואת עדיין מתנהגת כאילו זה משנה, ואת אומרת לא, אבל זה... אני מבינה שזה לא משנה, אבל זה כן משנה. יש דבר אחד שאתה לא לוקח בחשבון. אז אין מטרות. וזה הרגשות. אני, זה הדבר היחיד שאני לוקח בחשבון. אני רוצה שתרגישי טוב. אני מבין אותך. את אומרת, מה את שואלת? את שואלת... אתה נקרא מצווה. את שואל, את אומרת משהו בסיסי. אתה אומר בשכל שזה לא משנה, אבל אני מרגישה שזה משנה, נכון? כאילו, למה אתה מתעלם מזה שאני מרגישה שזה משנה? אתה יכול להתמחה להגיד, זה לא משנה, אבל אני מרגישה שזה משנה. נכון. ואני אומר לך, שאם את, כל השכל שלך יבין את זה באמת שזה לא משנה, את גם תרגישי את זה. אם את באמת תביני שזה לא משנה, באמת, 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 את גם תרגישי את זה. כלום לא משנה. זאת אומרת, אין לך מטרות, אני לא יכולה להציב לעצמי מטרות, כי זה לא משנה. את יכולה, כי זה לא משנה. כששום דבר לא משנה, כשהכל אחד, אז את יכולה להציב לעצמך מטרה, וזה בסדר גמור. עכשיו, את מבינה אותי? זה לא משנה, זאת אומרת, זה כל הזמן אומר לי, מה את צריכה? זה משחק, זה כל הרעיון. לי יש מלא מטרות. בזמן שאני עושה את המטרות שלי, אני מבין את זה, כי אני יודע שאני... זה לא משנה, תצליח בהם, לא תצליח בהם. אני עושה אותם בכיף שלי, בפניים שלי, נהנה מהם. תקשיבי, תקשיבי. את אמרת שאת שמעת פעם על מישהו שקוראים לו אלוהים, את מכירה בזהות שלו, נכון? נכון? מאמינה. ספרי לי על דבר אחד שאלוהים עשה בחייו. מה הוא עשה? את העולם, נכון? נכון? תתרכזו שנייה אחת, תתרכזו שנייה. אני רוצה את הדוגמה. היא אמרה שהיא מכירה באלוהים, נכון? מה אלוהים עשה? מה את מייחסת לו? איזה דבר? את בריאת היקום, נכון? אני שואל אותך שאלה. למה אלוהים ברא את היקום? אם הוא ברא אותו, זה אומר שזה שינה לו, נכון? אבל הוא אלוהים, אז לא יכול להיות שזה משנה לו. את מבינה שאם הוא אלוהים, זה אומר שהכל חייב להיות טוב עבורו, אז לא יכול להיות שהוא ירצה דווקא לעשות את זה ולא אחרת, נכון? אז למה הוא עשה את היקום? הוא עשה כדי לרצות לתת ולקבל, קבלת נתינה. תביני, זה אפשר להגיד על בן אדם שהוא רוצה משהו, כי את אומרת, הוא רצה על זה כדי שיהיה לו יותר טוב, אבל אלוהים תמיד טוב לו. הוא רוצה להעניק לזה. אבל הוא טוב לו גם אם הוא לא מעניק לך, נכון? הוא אלוהים, הוא הכל טוב לו. לפני שהוא ברא את העולם, היה לו גם טוב? אם לא, אז הוא לא אלוהים, אנחנו מסכימים על זה?
לא, אני לא אומר לך שאין אלוהים. אני בא להסביר לך שיש פרספקטיבה נוספת על החיים, שאתה גם יכול לברוא את העולם, ואתה גם יכול להיות בחוויה שזה לא משנה. זה הרעיון. אני יכולה להבין אותך באיזשהו מקום שזה לא משנה, כי אנחנו... אבל אני אומר לך שהלא משנה זה לא מוביל אותך לאי עשייה. אלוהים שום דבר לא משנה לו, ואף על פי כן הוא בכל רגע ורגע דואג לתחזק פה את כדור הארץ. אוקיי. אבל הוא עושה את זה מתוך מקום של אחד. הוא גם וגם. אלוהים כרגע רוצה שיהיה פה כיסא. אתה יודעת למה יש פה כרגע כיסא? לא כי קודם הביאו אותו לפה. כי כרגע אלוהים רוצה שיהיה פה כיסא, אוקיי? עכשיו יש פה יד. אתה יודעת למה יש פה יד? לא כי נולדתי עם יד. כי כרגע אלוהים רוצה שיהיה פה יד. הוא כרגע רוצה שיהיה פה יד. הוא כרגע רוצה שאת תרגישי משהו מסוים. כרגע הוא רוצה את זה. זאת אומרת שזה בכלל לא תלוי בי. לא תלוי במי שאת חושבת שאת. אבל רגע, אבל זה לא העניין. כל מה שקורה כרגע, כל הדבר הזה, כל הסרט הזה, זה הכל כי כרגע הוא רוצה שזה יהיה. הוא מאוד אובססיבי לרצונות שלו. אתה כל גורה. מהפרספקטיבה שלך, כן. אבל מה שאני בא לחדד פה, מהפרספקטיבה שלו, הוא מאוד רוצה שיהיה פה עכשיו כיסא עכשיו, אבל מצד שני זה לא באמת משנה אם יש פה כיסא או לא. את באמת חושבת שאכפת לו אם יהיה פה כיסא או לא? לא. אבל מצד שני, עובדה שהוא עושה פה כיסא. אז למה הוא עושה פה כיסא אם זה לא משנה לו? אתה הבאת את הכיסא הזה. נכון. כרגע יש פה כיסא. יש משהו שגורם לכיסא הזה להיות פה, העולם, היקום, הטבע. אבל אנחנו מבינים שמנקודת מבט הראשונה זה לא באמת משנה אם יהיה פה כיסא או לא. אבל אף על פי כן יש פה עכשיו כיסא. יש פה שתי פרספקטיבות בו זמנית. מצד אחד שום דבר לא משנה, מצד שני הכל משנה. מאוד משנה. תחשבי שאת אלוהים, שאת בוראת את כדור הארץ. מצד אחד, זה מה אכפת לך אם יש כדור הארץ או לא? מה אכפת לך אם יש עוד כדור או פחות כדור? אבל בכל זאת הוא מתחזק פה את הכדור הארץ. למה? זה לא משנה לך, אז למה אתה מתחזק את כדור הארץ? כי יש פה שתי פרספקטיבות, שגם זה מצד אחד לא משנה לו, אבל מצד שני אומר, אבל בא לי ככה לעשות. ואם יהיה, יהיה, ואם לא יהיה, לא יהיה. קחי לדוגמה, נגיד את הנושא הדתי. אוקיי, למה הדתיים מאמינים באלוהים? כי אלוהים רוצה שהם יאמינו בו. למה הם מתפללים לאלוהים שהביא את המשיח? כי אלוהים רוצה שהם יתפללו אליו שהביא את המשיח. ולמה המשיח לא בא? כי אלוהים לא רוצה שיבוא המשיח. ואת הוא מצד אחד גורם להם לרצות שיבוא המשיח, ומצד שני הוא לא רוצה שיבוא המשיח. איך זה יכול להיות? ככה הוא רוצה. מה שאני בא להגיד שיש פה שתי הבנות. הוא מצד אחד הכל אחד אצלו, ולא משנה לו כלום, לא אכפת לו אם יש עולם, לא אכפת לו אם אין עולם, לא אכפת לו אם את קיימת, אם את לא קיימת, אם את חיה, אם את בריאה. כמו שאת הבימאי של הסרט, אכפת לו אם יש בסרט עוד כדור הארץ או פחות כדור, מה זה משנה בכלל? זה לא משנה, העולם כל כך גדול, אם הם חלקו את הגלקסיה שלנו, גם לא יראו את זה במפה. אם תקחי את המפה של היקום שלנו אפילו, ותמחקי את כל הגלקסיה, לא יהיה שינוי. המפה תישאר אותו דבר, זה כל כך קטן שלא יראו כלום. אפילו לא ידעו שמחקו. כדור הארץ כאילו? קחי את כדור הארץ, קחי את כל הגלקסיה. זה מרחק של 100,000 שנות אור. משהו גדול, אוקיי? גם אם תמחקי את כל הגלקסיית שביל החלב שלנו, אם תחפשי במפה הגדולה של הקוסמוס, לא יראו אפילו שמחקת את הגלקסיה. זה לא העלה ולא הוריד בכלום. ואף על פי כן, יש גלקסיה, ויש כוכבים, ויש דברים. זאת אומרת, יש פה שתי פרספקטיבות בו זמנית. הנושא של התכלית או אין תכלית. יש תכלית או אין תכלית לחיים. יש פה שני דברים שהם נכונים בו זמנית. מצד אחד, יש תכלית. איך אנחנו יודעים שיש תכלית? כי עובדה שיש דברים. העולם מתנהל בצורה תכליתית. לכל דבר יש תוצאה וסיבה, והוא עובד דווקא בצורה כזאת. יש פה איזה חשיבה, משהו. אבל מצד שני, אתה מבין שמהנקודה הראשונה, זה לא באמת משנה אם זה יהיה ככה או ככה. כאילו, נגיד חוקי הפיזיקה הם בצורה אחת. אנחנו נשאל שאלה, למה חוקי הפיזיקה הם ככה ולא אחרת? חוקי הפיזיקה, לדוגמה, הם בצורה אחת. עכשיו אנחנו נשאל, עכשיו, אם אלוהים עשה את חוקי הפיזיקה דווקא ככה, והם אף פעם לא משתנים. זאת אומרת שהיה לו כנראה סיבה טובה. אבל עכשיו, זאת אומרת שיש תכלית למה דווקא חוקי הפיזיקה ככה. אבל אם נחשוב רגע אחד ביגון, רגע. אבל באותה מידה הוא גם יכל לעשות חוקי פיזיקה אחרים, וזה היה טוב באותו מידה, נכון? הרי הוא היה לפני החוקים. אבל הוא יכול להגיד, אני עכשיו רוצה חוקים שהמים עולים למעלה ושהאש יורדת למטה. הוא יכל לעשות חוק הפוך. נכון? יכל לעשות חוק שהקירות מדברים ובני אדם שותקים. יכל לעשות, נכון? אבל הוא עשה חוק אחרת. זאת אומרת, שיש פה שתי פרספקטיבות. בפרספקטיבה הראשונה, זה לא משנה לו. הוא יכל לעשות ככה, יכל לעשות ככה. אבל בפרספקטיבה המעשית, הוא תמיד עושה משהו מסוים. זאת אומרת, הוא גם נמצא בחוסר תכלית, שזה הכל אחד עבורו, וגם בצד שני, הוא עושה דווקא ככה ולא אחרת. זה מאוד מאוד
פילוסופיה, אני לא יודעת אם אנחנו יכולים. אנחנו יכולים, יכולים. אם תרצי, את יכולה. אם תרצו, אין זו אגדה. תקשיבי, אני בסך הכל נותן עוד פרספקטיבה. אני אומר, אם בן אדם יבין את זה, כמו נגיד לגבי בחירה חופשית, מצד אחד אלוהים בוחר שיהיה. מצד שני אתה מבין שאין היגיון שהוא יבחר. כי למה שהוא יבחר? אז הראש הזה אקראי. זה אני עונה לך, אם אתה מתעסק בבחירה עד להתחלה. ואם אתה מבין שמצד אחד יש פה תהליך של בחירה, ומצד שני זה תהליך של אין בחירה, כי זה כאילו קרה מעצמו, כי זה לא באמת סיבה, אז אתה מבין, אז אתה בעצם חווה ככה את כל המציאות. איך אני אמור להבין את זה? אמרתי כבר, שהגעתי לשלב שכאילו, אוקיי, אז אולי אני לא בוחר בכלל כלום, ואולי אני כן בוחר. מה הלאה? מאוד פשוט, אני מסביר לך. הבנה. תבדוק מה זה בחירה. מה אתה רוצה לשאול? אם זה קשור לשאלה שלו? לא קשור. טוב, בוא נתמקד בך. הוא עכשיו שואל על נושא הבחירה החופשית. יש בחירה חופשית או אין בחירה חופשית? מה זה בחירה חופשית? בחירה חופשית זה בסך הכל חוויה. אתה מראה, אם עכשיו היו מוחקים לך את הזיכרון, נגיד שאין לך זיכרון, אתה בן אדם בלי זיכרון, אתה כאילו רק יכול קדימה, בלי אחורה, בסדר? היית חושב שיש לך בחירה חופשית על משהו? תחשוב רק אחד בהיגיון. לא. מישהו פה הבין מה אמרתי? אם עכשיו היו מוחקים לבן אדם את הזיכרון, האם הוא היה חושב שיש לו בחירה חופשית על משהו? מה זה בחירה חופשית? זאת אומרת, אני רציתי ועכשיו אני עושה, נכון? אבל אם אתה לא יכול לזכור מה לפני רגע, אז אתה לא יכול להגיד יש לי בחירה חופשית, כי איפה יש לי בחירה חופשית? זה קורה, אני לא רציתי, לא זוכר שרציתי את זה. זאת אומרת שבחירה חופשית זה רק תחושה. נכון. זאת אומרת, זה לא באמת. אתה אמור לשאול את עצמך מה הסיבה שהדברים קורים. אני יודע שקודם רציתי ואני יודע שעכשיו אני עושה את זה. מה הסיבה שרציתי ומה הסיבה שאני עושה את זה? זה הרעיון. האדם מניח שרציתי כי רציתי ואני עושה את זה כי רציתי. אתה יודע, אני אתכחה מתי דברים אתה גודל איתם, וזה רגשת כמו שהיא רוצה ילדים, היא רוצה... זה לא משנה, אתה אומר, בחר ועשית. לא, אבל הרגשות האלה, מלווים אותך מכיל אפס. נכון, מזה צריך להתנתק. את רוצה אחלה למתן כאן. לא, היא רוצה ילדים, כי זה היא מרגישה חסך. כי זה החסך הזה מלווה אותה כל יום. כי ככה חינכו אותה, כי ככה חינכו אותה. אני לא מבטל את זה. אני לא מבטל את זה, אני רק מזכיר לה. אני לא מבטל את זה. אבל לא חינכו אותה ככה. זה מצב נתון. אז אני, תקשיבי. איך היא תתגבר על התחושה הזאת? מאוד פשוט, מאוד פשוט. ולהגיד שזה לא משנה? מאוד פשוט. לא, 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 לא צריך לחזור על זה. אני מסביר לך, מאוד פשוט. כשהיא אומרת אני רוצה ילדים, אם תוך כדי שהיא אומרת אני רוצה, אם כשהיא אומרת אני רוצה ילדים, היא באמת חושבת שהיא רוצה ילדים, היא בעיה מאוד חמורה. אבל אם תוך כדי שהיא אומרת אני רוצה ילדים, היא מבינה שהיא רוצה ילדים רק כי ככה חינכו אותה, אז היא חווה את הרצון לילדים בצורה אחרת, זה הכל. אז עדיין, מה שאתה... ככל שהיא תבין טוב יותר למה היא רוצה... אני לא יכול להישאר ככה. אז אני מסביר. בעצם זה לא כזה משנה. אני מסביר לך את הדרך. אם בן אדם יהיה נחוש להגיד, אני רוצה, נמאס לי לסבול מהרצונות שלי, הרצונות שלי גורמים לי לחוסר סביעות רצון מהחיים, והוא יתבונן לתוכו, למה אני בכלל רוצה את זה? הוא יגלה שהכל זה תוצאה של חינוך, של כך הרגילו אותך, ואז הוא גם יחווה את הרצון אחרת. את הבנת אותי? אם כשאת אומרת אני מאוד רוצה זוגיות, אני אתן לך דוגמה. נתתי למישהו דוגמה, נגיד שעכשיו, בדיוק על קטע של זוגיות, נתתי לו משל. נגיד שכולם, יש לי שאלה, את עכשיו נמצאת בדיכאון, או זה מפריע לך שאין לך תנין? אין לי מה? תנין. לא. למה שפריע לי, נכון? עכשיו, תארי לעצמך שכולם ברחוב היה להם תנין. כל מי שהולך ברחוב הולך עם תנין. אין בעצם, יש שאין לך תנין, נכון? זאת אומרת שמה שמפריע לך זה לא בזה שיש לך או אין לך תנין. זה בגלל שכולם הולכים, אז גם אני רוצה. עכשיו, אם כשאת אומרת... עכשיו, לו יצויר שהיית עכשיו חיה על הירח, ולא היה עוד בני אדם, היית מפרסת מזה שאין לך זוגיות? מה זה זוגיות? מה זה זוגיות? היית אומרת מה זה זוגיות? אני לא יכולה להיות עוד בדירות מהקיר. היית אומרת... אפילו לא היית יודעת מה זה זוגיות. אתה יכול להגיד שיניים שאין לך אותו? לא. היית אומרת, אני אפילו לא יודעת מה זה זוגיות, נכון? נכון. אז אני מנסה לגלות לך שזה שאת רוצה זוגיות, זה לא באמת בגלל שזוגיות זה כל כך צריך. זהו, שתזכרי, שתהיה טיפה פקחית. למה? אני מרגישה בדידות. גם זה כי הרגילו אותך שזה נקרא בדידות. את יכולה להגיד שאת מה, אני מרגישה ריקנות. למה את עובדת? כי אמרו לך לעבוד. נכון, אבל זה נכון.
אבל זה נכון או לא נכון? לא אכפת לי אז. זה נכון או לא נכון? לא, זה משהו של הרגשה פנימית. כי ככה חינכו אותך. לא נכון. תבדקי, מה לא נכון? לא חינכו אותי ככה. למה מישהו לא מרגישה? לא, לא, לא. את יכולה, היא מדברת על חוויית חיפוש המשמעות. כל אתיופיה ואפריקה, כל בחורה מרגישה ככה? בטח. כל בחורה בעולם. אנחנו פה עם רחם ללדת. כל בחורה? זה לא נכון, עזבי אותי מזה. את יודעת שיש לך בגוף של החלקים שאת לא משתמשת בהם וגם לא השתמשת בהם וגם לא תשתמשי בהם? כן, מה תוספתן, אבל הוציאו לי אותו. נכון? אז מה זה אומר? אז גם רחם, את יודעת שיש לך בגוף הרבה יכולות שאת לא משתמשת בהם. אבל זה משהו ש... זה בגלל הרצון למשל. אנשים, יפה. אנשים רוצים להביא ילדים כי זה יוצר להם משמעות. ברור. ולמה הם רוצים משמעות? כי אין להם משמעות. זאת אומרת שאם היה להם משמעות, הם לא צריכים ילדים. יכול להיות, בגיל 60, אתה יודע, להסתובב ככה לבד, בלי... אני מסביר לך עוד פעם, בן אדם רוצה ילדים כי אין לו מושג למה הוא חי. אם אתה פוגש בן אדם שעובד כמו חמור, תשאל אותו למה אתה עובד, אין לו תשובה. ברגע שיש לו ילדים, יש לו תשובה. זאת אומרת, יש לו תירוץ למה הוא סובל. אני לא צוחק איתך, אני מדבר ברצינות, לא צוחק איתך. ישבתי עם אנשים ושאלתי אותו למה אתה עובד וזה וזה וזה. ואז הוא אומר, תקשיב, עד שהיה לי ילדים, היית צודק. עכשיו אני כבר יודע למה אני קם בבוקר. כאילו, זה כבר אתה נמצא בגיהנום, אבל למה אתה לא יוצא מגיהנום? עכשיו נביא ילדים ואז יהיה לי סיבה למה אני נשאר פה. הבנת? כן, יכול להיות, יכול להיות. זה ככה עובד. איך אני יודע? כי אנשים כל כך שמחים שיש להם ילדים. אנשים אומללים איך שבא לילד אומר, אתה יודע, זה אושר, מה אושר? עכשיו אתה עבד של מישהו קטן. מה אתה, איזה אושר כל כך גדול יש בזה? תחפש מישהו, תגיד, לך לשכן שלך, תגיד לו, אני העבד שלך. יאללה, זה הכל, תגיד, איזה אושר, אני עכשיו עבד של מישהו, מה שאתה צריך תעיר אותי בלילה. שוגע. מה זה אושר בשבילך, ומה אתה כן מאמין? מה... אני קודם כל לא מאמין. רק מאמין זה הדבר היחיד שאני מוכן להגיד שאני לא. בסדר, הכל תגידי, רק מאמין לו. מה זה אושר? ילדים זה לא אושר, זוגיות, מה? אושר זה אושר, זה הכלה של הכל. פירושו שטוב לך מעצם זה שאתה חווה שזה אחד. ואתה מצליח תמיד ליישם את זה? אני מיישם את זה תמיד. אין לך רגעי דיכאון? יש לי רגעי דיכאון. אבל אני מסביר לך, עכשיו אני בדיכאון כי אני מדבר איתך, אני הסברתי קודם. אבל את לא הבנת, את לא הבנת, לא. אני אגיד לך, עכשיו אני בדיכאון כי אני שותה את זה. אוקיי. לא יצאת מהדיכאון. לא, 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 לא. תבין, אני חייב להסביר לך. זה כמו קוסמות, שתי מציאות. אני חייב להסביר, נכון, אני חייב להסביר לך. רצון, מה את לוחשת? דברי בקול. אני חייב להסביר לך, יש פה שתי... למה האדם אף פעם לא מאושר? כי הוא מחפש את מה שאני מספר לך עליו. לכן לא משנה מה יהיה לך, אתה לא תהיה מאושר באמת. כי אתה תמיד אומר, אני רוצה יותר טוב, יותר טוב. היותר טוב זה החוויה של האחדות. זה בו זמנית. מצד אחד, שום דבר לא משנה לך. זה הכל אחד מוחלט. כאילו אין לך רצון. אם לא הייתי קיים, היה משנה לי משהו? לא. ככה אני חווה את המציאות. אוקיי? קודם כל, זה בפרספקטיבה אחת. תחשבי שאני לא קיים בכלל. אני אפילו לא יודע שאני קיים, וככה אני חווה את המציאות. אוקיי? זה פרספקטיבה אחת. פרספקטיבה שנייה, שאני חווה את המציאות. עכשיו אני רוצה לקרוא לכם טקסט, שתראו שכל מה שהסברתי לכם, הכל כתוב בספר. בסדר? אוקיי, זה טקסט... כי רציתי לקרוא אותו קודם, ובמקרה דיבר ממה שכתוב פה, כי תמיד בסוף זה מתקשר. ספר שאתה כתבת? לא. זה ספר דתי. ספר של רבי נחמן. אבל אתה לא מאמין. מה קשור מאמין? זה כתוב פה, כל מה שאמרתי לך כתוב. אני לא אומר... אתה מאמין בכתבים האלה. לא מאמין, אני סתם אומר לך, בואי תראה שזה כתוב. ואתה לא מאמין בזה, אז מה זה משנה לך? לא, נסגור, לא כתוב. זה נכון בלי שיהיה כתוב. כל הרעיון הוא, מה שרבי נחמן בא להגיד פה, אני אחר כך אסביר את זה, שניתן פירוש לזה. הרעיון הוא פשוט, יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת, שאתה צריך לחוות, רבי נחמן אומר, החוכמה מאין תימצא. שהחכמים משימים את עצמם כעין, כאילו אינם בזה העולם כלל. אם היה לך שכל, לא היית חושבת שאת קיימת. אוקיי? זאת אומרת, היה אכפת לך מה קורה פה? בדיוק כמו שאכפת למי שלא נמצא פה מה קורה פה. זה כמו מי שלא נמצא שירים אצבע, אוקיי? משהו כזה. היה מטריד אותך אם את בריאה או חולה, בדיוק כמו שמטריד את מי שאת החייזרים בחדר אם את בריאה או חולה. בסדר? אותו מידה. אבל מצד שני, יש גם כן את הפרספקטיבה היומיומית, שאני מאוד רוצה להיות בריאה וכו' וכו' וכו'. שתיהם בו זמנית. ועוד פעם נחזור, ואיך לחוות את זה? על ידי התבוננות פנימית. אם תשאלי את עצמך, למה אני באמת רוצה את הרצונות שלי? למה אני אומרת שזה טוב וזה רע? למה? מה גורם לזה?
את בסוף, בסוף, בסוף תסתכלי בתוכך, רגע, אבל מה זה משנה בכלל? ואז את תחווי את שני הדברים. את גם תחווי שזה אחד, וגם תחווי את, את הרצון הספציפי. הלוגיקה, ואם אנחנו נצטרך בצורה יותר כללית, על ידי שהאדם מתבונן אל תוכו, ומבין טוב יותר את המנגנון הרגשי שלו, למה אני מרגיש טוב, למה אני מרגיש רע, למה את זה אני רוצה, למה את זה אני לא רוצה, למה מזה אני שמח. אם הוא מבין את המנגנון הרגשי שלו, ההבנה של המנגנון הרגשי, בסופו של התהליך מאפשרת לך להיות שלם עם הרגשות שלך, על הכל. שאם תהיה מדוכדכת מזה שאת ב... אפילו בדיכאון, מזה שאת בלי זוגיות, זה יהיה לך טוב שאת בדיכאון מזה שאין לך זוגיות. הבנת? זה לא שאת לא תהיה בדיכאון מזה שאין לך זוגיות, יהיה לך טוב מזה שאת בדיכאון שאין לך זוגיות. כי גם זה טוב. גם לרצות זוגיות ולהיות בדיכאון מזה שאין לך זוגיות, גם זה טוב. בדיוק כמו שלרצות זוגיות ו... זה מביאות שלם עם עצמך. אבל במוחלט, על הכל. שאם אין לך זוגיות וטוב לך עם זה, זה טוב. אם אין לך זוגיות ורע לך עם זה, זה גם טוב באותו מידה. אם אתה לא רוצה זוגיות, זה גם טוב. אם אתה רוצה, זה גם טוב. הכל הווריאציות. אז אם זה טוב שאין, אז איך אני אעשה משהו כדי שזה יהיה, או שאני ככה, אני יודעת? לא הבנתי. תכוונן לשם, אם אני אקבל את זה שזה טוב. לא, אמרתי שאת צריכה כרגע, דוגמה, את כרגע רוצה זוגיות ואין לך, ואת לא כל כך שבעת רצון מזה שאין לך, נכון? אז תזרמי עם זה, אבל שתביני שזה טוב שאין לך, וזה טוב שאת לא רוצה להיות לבד. שניהם טובים. וזה טוב לרצות לשנות. אבל שתביני שגם אם זה לא ישתנה, זה גם טוב. אוקיי, עכשיו דוגמה. זוג נשוי שעומד לפרק את הבית להתגרש. אז אדם צריך להגיד, אוקיי. הכל, בן אדם גוסס הולך למות. זה טוב שאנחנו... הוא אומר, תביא לי כוס מים כדי לא למות, אבל בו זמנית שתבין שאם תמות זה טוב באותו מידה. תלכי להכי קיצון, על כל המקרים. נפרדים, זה טוב. גם אם אתה רוצח אותי בשעת השינה, זה גם טוב. הכל. הבנתם? לא, את יכולה להגיד שלא הבנת איך זה ישים, איך ליישם, אבל אני מסביר לך שאני מדבר על הכל, זה טוטלי. תביני, זה להגיד, זה שתי פרספקטיבות. אחד זה להגיד, אני מבחינתי הכל טוב באותו מידה, בלי סיבה, כמו שהקיר הזה, טוב לא, גם לי טוב לא, אין לי שכל, לא מבין שום. בן אדם שחי ככה, הוא חי בלי אש. הוא לא רוצה משהו כל כך שהוא יהפוך עולמות כדי לקבל. נו, מי רוצה לענות לך? מה רב את זה? לא! קודם כל זה נכון. זה הרבה יותר טוב. תקשיבי, אבל אני אלך לך, זה אני יכול עכשיו להוכיח לך שכל מה שאת רוצה זה להגיע למצב שלא תרצה יותר כלום. מהם יש לו רצונות, הוא ממלא אותם כדי להגיע למצב שהוא לא ירצה יותר למלא אותם, לא משנה. זה אבל לא נכון, זה גם וגם. גם את צודקת, כי אם הכל טוב לך באותו מידה, אז אתה גם משעמם לך. אז מה, אז אתה כבר אין לך תכלית, אין לך משמעות, זה כבר לא... כאילו, תירק עליי, לא אכפת לי, זה... לא, זה לא נכון. זה גם וגם. מה זה גם? שיש בך אש, ואת עושה, ואת מתאמצת וזה... אבל באותו רגע, אני יכולה להגיד לא משעמם? תוך כדי בכלל. יש כאלה שאומרים, תרצה, ואם לא תצליח, תהיה מאושר. אני אומר, לא. תרצה? הכי תרצה בעולם, אל תתפשר על כלום, תרצה לראות מה יש מאחורי הקיר. תתאמץ לעוף כמו ציפור, בסדר? הכל, תעשה את כל המאמצים להיות עם יכולות בלתי מוגבלות, okay. אבל בו זמנית, תבין שזה לא באמת משנה. כן, דבר. כן. אולי הרבה כל לא מכירים, יש במתמטיקה, למשל, משפטי השלמות של גדל, אם אתה מכיר. מכיר את השם, לא בקי בהם. מכיר. כי הגיעו למסקנה, כאילו הרבה שנים ניסו לבסס, אתה יודע, תיאוריה של הכל, כמה משפטים שמהם נוכל לבנות את הכל, במתמטיקה, והוא בא ומה שנקרא סתם את הגולל, ובעצם הוא הראה שנכון ומוכח זה לא אותו דבר. וככה זה היה, כן? נניח, אוקיי. נניח. אז השאלה היא, במסגרת הלוגיקה שלנו, כן? מה שאתה אומר, נגיד, על האמת, עד כמה יש, כאילו, מה שנקרא, אמיתות, שהן נכונות ואנחנו לא נוכיח אותן. אפשר להוכיח כל דבר. כל דבר? כל דבר. כמו לדוגמה, אפשר להוכיח שיש ואין זה אחד. קח את שני הקצוות, אפשר להוכיח שיש ואין זה אחד. אני לוקח, לדוגמה נגיד ששני ישרים מקבילים לא נפגשים, אוקיי? אבל אפשר להוכיח שהם כן נפגשים איכשהו. אוקיי. לא? נכון, צודק או לא צודק? אוקיי, זה תלוי באיזה מרחב אנחנו מסתכלים. אפשר להוכיח כל דבר. סצמן נקודת הנחה שכל דבר אפשר להוכיח.
אני יכול להוכיח לך ששני המקבילים, תוך כדי שהם מקבילים, הם גם באותו מקום בו זמנית. האמת, לא כוללת סתירות פנימיות. תקשיב, התפיסה שלך את האמת, היא של סתירות פנימיות. מה שכולם חוו פה ממני, סתירות פנימיות. אוקיי, מצד אחד ככה, מצד שני הפוך. אתה תופס את האמת כסתירות פנימיות, כי זה נראה לך ביזרי לגמרי, מוזר לגמרי, לא אפשרי, לא ייתכן. אוקיי? אבל ככל שאתה מתבונן בזה יותר, ואתה מבין שבאמת המציאות היא כזאת, אז אתה חווה שזה ההגיוני בכלל. אז אין בכלל נכון או לא נכון? למה לא? יש גם וגם תמיד תזכור. יש נכון ולא נכון, ובו זמנית יש אחד. תקשיב, אני אסביר לך עוד פעם, תסתכל. הדבר הכי מוזר בעולם זה מה שאני אמרתי, אוקיי? ויש דברים שלא אמרתי שהם עוד יותר מוזרים. אוקיי. בסדר? קחי את הדבר הכי מוזר בעולם, אני חושב שהוא נכון. לא, קחי את הדבר הכי מוזר, תדמייני עוד יותר מוזר, תכפיל לי פי אינסוף, אני, זה, אני חושב, זה האמת. יש אמת אחת לדעתך? למה בכלל אנחנו ממציאים את ה... כן. למה המצאנו את זה? למה אני אומר? כי כולם אומרים שלא, אז אמרו לך שכן. כל מי שלא? כי כולם בדרך כלל אומרים שאין אמת אחת, אז אני על הפרינציפ אומר שיש. למה? למה בפרינציפ? אני אסביר לך. זה הכל הרעיון. הרעיון הוא שמצד האמת, גם יש אמת אחת וגם אין אמת אחת. עכשיו, שזה נקרח, זה לא הגיוני לך, נכון? מה רגע? יש שואל. אוקיי. גם יש אמת אחת וגם אין אמת אחת, בסדר? שניהם, בו זמנית. עכשיו, זאת אומרת, רגע, לא מבינה. מה זה אומר? אני אפילו לא מסוגלת, מה זה? אין לי, אני לא מסוגלת להרגיש את זה, לא מסוגלת להבין את זה בכלל, אוקיי? ולכן, אני רוצה שתרגישי, אני רוצה שכשתגידי למישהו, זאת האמת, את בו זמנית גם תגידי זאת האמת ויש אמת אחת, וגם תגידי לא, אבל גם לא, גם ההפך שלו נכון באותו מידה. ואיך אני מביא אותך לחוויה הזאת של ההפכים? על ידי שכל דבר שאת אומרת, אני אומר לך את ההפך שלו. את אומרת, אין אמת אחת? אומר לך, לא, יש אמת אחת, בואי נבדוק. ואז אם את תבדקי, כשאת מביאה טיעון או כשמישהו מביא טיעון, הוא אומר, נגיד, יש בחירה? נגיד, לא נכון, אין בחירה. נגיד, אין בחירה? נגיד, לא, יש בחירה. לעשות משהו, אז מה בכלל להגדיר כזה? אתה לא צריך לעשות כלום, מבחינתי תמשיך לעשות מה שעשית עד היום, זה לא משנה, שנייה. אם בן אדם, מה? אני יודע שזה כן משנה. לך זה משנה. נכון. אז אני מגלה לך שזה לא משנה. מה לא משנה? שום דבר. שום דבר? רק דבר אחד משנה. מה אתה מבין? זה לא אומר כלום, אני מבין, זה לא עוזר בצורה כלשהי. אני מסביר לך. אולי ההבנה היא גם היא הבנה. הדבר היחיד שעוזר בחיים, תקשיב. תקשיב, אנשים הולכים סחור סחור אחרי הזנב של עצמם ומחפשים להיות מאושרים. אנשים בהתחלה בטוחים שאם הם ישנו את המציאות הם יהיו מאושרים. זה השלב ההתחלתי. אם אני אצליח לשים פה הציץ, יהיה לי יותר טוב. אם אני אתקבל לשם, יהיה לי יותר טוב. זה השלב, זה השיגעון הראשון. זה אם אני אצליח לשנות את מה שמחוץ לי, אז יהיה לי יותר טוב. זה השיגעון הראשון. אחר כך בן אדם קולט שזה לא באמת עובד, ואז הוא אומר, טוב, אז אני לא צריך לשנות בחוץ, צריך לשנות בפנים. אני מעכשיו צריך לחשוב חיובי. מעכשיו אני אסתכל חצי הכוס מלאה. מעכשיו אני אהיה מאושר. מעכשיו אני תמיד אהיה שמח. מעכשיו אני אף פעם לא יכעס. כל פעם הוא אומר, טוב, מעכשיו אני תמיד יכעס. כל פעם הוא מנסה שיטות. ובסוף הוא מגלה ששום דבר לא עובד. אז אני מגלה לך, אני כבר חוסך לך את כל הבלגן. אני אומר לך, תקשיב, יש דבר אחד שהוא היחיד המשמעותי. מה הבנת? אם את, לדוגמה, תביני שיש אמת אחת ושבו זמנית אין אמת אחת, עוד שזה נשאר לך מופרך לחלוטין? לא יהיו לי שאלות. לא יהיו לך שאלות זה הבונוס הקטן. הכל יהיה לך טוב, הכל טוב. שכן צריך להבין משהו. נכון. נו, אז כן צריך לעשות משהו. אבל זה לא לעשות ברמה מעשית, זה לא להרים... אני לא מתכוון מעשית, אני לא מתכוון מעשית. נכון, להבין, נכון, נכון. איך אפשר להבין שמשהו אחד זה גם משהו שני? על ידי ששואלים שאלה אחת. האם זה נכון או לא נכון? אז אני שאלתי שאלות, שכאילו... אני אגיד לך. אני רוצה שבסוף תבין שיש בחירה ואין בחירה זה אחד, שיש תכלית ואין תכלית, שיש משמעות ואין משמעות לחיים זה אחד, זה מה שאני רוצה שתבין בסוף. עכשיו, איך בן אדם יכול להגיע לחוויה שיש תכלית לחיים ואין תכלית לחיים זה אותו דבר בדיוק, שחי ומת זה אותו דבר בדיוק, על ידי שהוא שואל את עצמו, האם יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים? יש או אין, זה אומר שיש ואין. נכון, ואם אתה תנסה להוכיח שיש, ואחר כך תנסה להוכיח שאין, ותלך את הצד, כאילו תנסה להוכיח שיש, עכשיו הצלחת להוכיח שיש, עכשיו תנסה להפוך את זה ולהוכיח שאין, להוכיח שאין, תנסה להפוך את זה להוכיח שיש. אם בן אדם יעשה את הפינג פונג הזה בתוכו, בסופו של דבר הוא יבין שזה אחד. אתה יושב עם עצמך על הספסל, זאת אומרת, יש לי בחירה או אין לי בחירה? ואז אתה אומר, יש לי, רגע, אז מה עם זה וזה וזה? טוב, אז אין לי, רגע, אז מה עם זה וזה? אז יש לי.
אוקיי. בסוף, בסוף, בסוף אתה כאילו פעם, יש לי, אין לי, אין לי, יש לי, אין לי, אה? בסוף הבנתי, או! שלא אצלח. אפשר רגע לשאול משהו? כן, ברור. שמה יש לך רצי לשאול דבר? היה 10 דברים שאמרת עליו, משהו, אתה מסתכל על הכל מיני בחוץ, היה את הבחירה החופשית, היה את זה שלרצות את המציאות ולהבין שמשהו שהוא טוב הוא לא באמת טוב, רק אתה טוב לזה טוב כטוב או רע. ולרצות את כל הרצונות שלך, לפני שאתה... אוקיי. לפני שאתה בכלל קורא משהו לרצות את זה כבר. ואז אמרת לבדוק אם הכל בטוח. אז אמרתי לך, הכל פה, אבל יכול להיות גם אם היא לא פה. שאלה נכונה. כאילו אני יכול להוכיח שהיא פה באמת. כן, כאילו... בוא נבדוק. ואז אמרת לבדוק אם... הכל בטוח. אז אמרתי לך, הכל פה, אבל יכול להיות גם אם היא לא פה. שאלה נכונה. כאילו אני יכול להוכיח שהיא פה באמת. כן, כאילו... בוא נבדוק. אתה רואה אותה, אתה שומע אותה, אז הנה. מה? אבל יכול להיות שאם אני אגע, אבל היא לא באמת תהיה פה. אוקיי, אז יכול להיות שהיא לא פה, אבל אתה רואה שהיא פה. נכון. אז זה גם משהו, עכשיו תבדוק. וגם יכול להיות שאני רואה אותה והם לא יכולים לראות. אז אמרתי לבדוק הכל. אבל ראיתי ששום דבר לא בטוח. שום דבר באמת לא יכול להוכיח. אתה בטוח ששום דבר לא בטוח. בכל מה שבדקתי כרגע, כל מה שבדקתי... מה שאלתי? מה אני שאלתי? אני עניתי. אם אתה בטוח. סתם עוד לא בטוח. נכון. יפה. כי אם היית בטוח ששום דבר לא בטוח... מה? תקשיב. לכל הדברים שאחר אמרתי, מהבחירה החופשית עד הרצונות, משום דבר אני לא בטוח. משום דבר לא הגעתי למשהו. אני אומר לך, שנתת את הדברים ובדקתי הכל ובכל נתקעתי. כי אני לא בטוח בהכל, אני בטוח בכל מה שבדקתי. בוא ניקח לדוגמה את נושא הבחירה החופשית, בסדר? עדיף שלא. אה? אני מפרחת למשהו שאני כן מתחבר עליו, נגיד הרצונות. אז אתה, זה אותו דבר. מה עם הרצונות? אני אמרתי לך שרציתי את כל מה שקרה לי, נגיד. לא תמיד. תקשיב, בוא תלך עם מה שאני אומר לך. אני אומר לך, קח את נושא הבחירה החופשית. זה אחד הדברים הכי, הכי רציניים פה בעולם הזה. תנסה להבין אחת ולתמיד מי מקבל את ההחלטה. שאני לא רוצה משהו, מי החליט שאני לא ארצה את זה? מאיפה בא הרצון שלי? שאני ממש רוצה משהו, מי החליט שאני ארצה את זה? למה אני רוצה את זה? מה הסיבה שאני רוצה את זה? לא כי אני חושב שזה רע? מה? לא כי אני חושב שזה רע? מי גרם לזה שאני אחשוב שזה רע? זאת אותו שאלה. מי גרם לזה שעכשיו אני ארצה... אבל יש לי בחירה, נכון? אני יכול להגיד, למרות שחינכו אותי, אני עושה הפוך על הפרינציפ, נכון? אוקיי, אז לשאול את זה. תגוי ככה, אבל קשה לשלוט על מחשבות. יש לך בחירה? מה זה קשה לשלוט? אתה יכול לשלוט? אני לא יכולה לשלוט על המחשבות. את לא שולטת, לפעמים את שולטת? יש לך בחירה בחיים על משהו? אין לך שום בחירה לשום דבר? על דברים שאני עושה, אבל... לא על דברים שאני חושבת. קחי דבר אחד שיש לך בחירה לגביו, ותשאלי לך למה הוא קרה באמת. האם באמת יש לי בחירה? או שמשהו מחוץ לי גרם? אולי אני בסך הכל רובוט מהלך. אבל כבר עשיתי את זה, ו... מה גילית? למה? כי הגעתי ש... אוקיי, נרים את הכוס. מצד אחד זה האצבעות, מצד אחד זה הזרוע, מצד אחד זה הגוף, מצד אחד זה אני. מעבר לזה, אני לא יכול באמת לראות ש... מאוד פשוט, יש תוצאה, מאוד פשוט. יש תוצאה שהכוס זזה. נכון. לכל תוצאה יש סיבה. נכון. האם אתה חושב שאתה הסיבה הראשונה? לא לגמרי, אני לא בטוח בזה. מה אני שאלתי? אני לא בטוח שאני הסיבה באמת. אני לא שאלתי אם את... לא, אתה חלק בשרשרת הסיבות. אבל האם... יש רק שתי אפשרות, או שאתה הסיבה הראשונה, או שלא. אתה חושב שאתה הסיבה הראשונה שבגלל הכוס זזה? תסתכל לתוכך, אם באמת אתה... לא יודע. אז אתה לא הסיבה הראשונה. אם היית הסיבה הראשונה, היית יודע, אני החלטתי. תחשב בהיגיון שנייה. מה זה נקרא הסיבה הראשונה? אני קיבלתי את ההחלטה מתוך בחירה חופשית. אני עכשיו מרים את הכוס כי אני רוצה. אבל למה אני רוצה? כי משהו גרם לי עכשיו לרצות. אוקיי, זה לא בחירה ראשונה, כי אני שואל למה אני רוצה. לא, כי יש משהו שגרם לך לרצות. כי אני לא יודע למה אני רוצה. אני לא יודע למה הרמתי את זה. אז תחקור למה אתה רוצה. אז תחקור למה אתה רוצה. זה גם לא רצונות. אה? זה גם עכשיו לא רצונות, למה אני רוצה. נכון. ואם אתה תעמיק פנימה... אותו דבר, אני בוחר להרים או לא בוחר להרים. אם בן אדם מסתכל פנימה על עצמו, למה אני רוצה את הרצונות של עצמי? אני רוצה להיות בריא, אני רוצה לזוגיות, אני רוצה, בסדר? למה אני בעצם רוצה את מה שאני רוצה? כי יש משהו אחר שגורם לי לרצות את מה שאני רוצה. אתה יודע מה זה כמו הפרויד עם הסופר איגו והעד? שהילד רוצה משהו והסופר איגו אומר, בעצם אתה לא צריך את זה כזה. זה משהו כזה. עדיין יש את הילד בך שרוצה. אני לא אמרתי שאלה. זה קיים. אני לא אמרתי שאלה, אני לא מתכחש. אני לא מתכחש, רק אם הילד היה מודע לחלק הפנימי שבו, אז הוא היה חווה אחרת את הרצון שלו.
אז זה התפקיד של הסופר אגו, הילד הוא רוצה. אני אומר משהו נוסף, אם האדם, שנייה, אם אתה תשאל את עצמך למה אני רוצה את מה שאני רוצה, כל בן אדם ישאל למה אני רוצה מה שאני רוצה, אבל למה אני רוצה את זה? אין דבר כזה כי ככה הרגיל אותי, כי ככה הרגיל אותי, לא, אבל למה אני רוצה את זה? אין תשובה הכי פשוטה כי אני פשוט רוצה? אבל למה? לא, לא, אין תשובה, אין דבר כזה כי ככה. אבל אין דבר לעשות. חכי רגע. לא, אמרתי, אילו, היא נכנסה בגלל שרוצה משפחה וזה, אני רוצה כי אני רוצה. כדי להגיע לזה תקשיבי. לא רוצה, כי רוצה. אבל למה אני רוצה? למה? אני רוצה להיות שלמה עם זה שאני רוצה. למה אני רוצה את זה? אם אתה תתבונן פנימה, אתה בסוף תגלה, כי אף אחד לא באמת רוצה כי הוא רוצה, הוא רוצה כי יש סיבה. מישהו באמת רוצה כי הוא רוצה? רק אלוהים רוצה כי הוא רוצה. כל השאר רוצים כי יש לו סיבות. אם בן אדם מתבונן פנימה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, בסופו של דבר הוא מגלה שהרצון שלו הוא לא שלו. הרצון שלו הוא ביטוי של משהו אחר. איך אפשר לגלות את זה? קודם כל שתביני שאין לך בחירה בכלל. שתביני שהוא שמפטר אותך, הוא לא אשם בכלום, מישהו גרם לו לרצות לפטר אותך. שתביני שזה שהיית עצלנית ולא ניסית להצליח, זה כי מישהו גרם לך להיות עצלנית. קודם כל תביני את זה, אז את לא תכעסי על עצמך. לדוגמה, מה את כועסת על עצמך? את לא יכולה להגיד אני לא מרוצה מעצמי אם את יודעת שאת רובוט. הרובוט יכול להיות לא מרוצה מעצמו. אנחנו רובוט? זה מה שאתה אומר? בוא נבדוק. בודקים את זה. אז אני מסביר לך. אז אם את... מה את שונה מרובוט? איך את יודעת, רובוט יש לו בחירה חופשית? לא. איך את יודעת שלא? אוקיי, כי... אולי גם את מופעלת, ואת לא רואה מי מפעיל אותך. יכול להיות. אז איך נבדוק? מאוד פשוט. אני גם מופעלת איזשהו אופן. אז אני מגלה לך, שאם תסתכלי לתוכך פנימה, את תגלי שאין שום הבדל בינך, לבין רובוט, לבין קיר, לבין כיסא, לבין פלאפון. מנגנון, סוג של מנגנון. עד איך זה נקרא אורגניזם. אוקיי. אורגניזם, הסוג של אטומים שזזים בכל מיני צורות וצבעים וצלילים. בסדר? ואם תתבונני יותר פנימה, אז קודם כל זה כבר משנה לך את כל חוויית המציאות. את אף פעם לא מאשימה אף אחד, את לא יכולה להגיד למה הוא זרק אותי, את לא יכולה להגיד לדוגמה שאת בפחד אם להתגרש או לא. את מבינה שמצד האמת, את בסוף לא מקבלת את ההחלטה. אם אני אתגרש או לא, זה לא תלוי בי, ואם הוא יזרוק אותי או לא, זה לא תלוי בו בכלל. וואלה, זה לא תלוי בי איך שאני... אם הוא רובוט ואני רובוט, זה לא תלוי בשנינו. אני עשיתי איזה טעות, או דיברתי לא יפה לאורך כל הדרך, או לא דיברתי... אם בן אדם ברור לו שהוא רובוט, אם ברור לו שהוא רובוט, אני לא אמרתי שאת רובוט, אבל אם ברור לו שהוא רובוט, האם שייך שהוא יהיה מוטרד, שהוא יאשים מישהו, שהוא יבקש ממישהו משהו? לא, יש על מי לזרוק את האשמה. אין על מי, אין אשמה. אין אשמה, אין אשמה. אתה צמיחה, קודם כל. אבל לא על אף אחד אחר גם, כי אני מישהו זה מקלל אותך, אתה יכול להאשים אותו? הוא רובוט, מה את רוצה ממנו? יכול להאשים את הרובוט, למה קיללת אותי? מה את רוצה? יכול להאשים את הקיר, למה הוא נפל עלייך? אתה יכול לחוס עליו כרובוט. אוקיי. אבל אז אתה לא מזדהה עם הרצון, אתה לא אומר, אני רוצה שהוא לא יירק עליי. משהו גורם לי לא לרצות שהוא יירק עליי, זה לא שלי, זה רצון של מישהו אחר. רגע, רגע, ואם אתה מתבונן עוד יותר פנימה, בוא נתקדם בסיפור, קודם כל אתה חווה שאין לך בחירה, ואתה רובוט. אתה אומר מה קורה, אני שואל אותך, ניסיתי ולא הצלחתי להגיע. מה ניסית? ניסיתי להבין. אני רק רוצה לסיים את המהלך של הרובוטים. אם אתה תתבונן לתוכך, תחשוב שאתה רובוט, אם תסתכל עוד יותר פנימה, אתה בסוף תגלה שאתה אלוהים ואתה בוחר את הכל. בסדר? זאת גם דבר ויכוחו. מה את רוצה? זאת האמת, אני לא משקר אותך, תבדקי, תראי. איפה אני אבדוק? בתוכך, תשאלי את עצמך, קחי משהו שאת רוצה, למה אני רוצה ככה וככה, למה? ואז אני אגלה שאני רובוט ואז אני אגלה שאני אלוהים? כן. בואו, תעזור לי. לפי זה אתה אומר, מה זה, אין אמת בשקל, לפי מה שאתה אומר. יש, הכל נכון בו זמנית, תלוי מאיפה מסתכלים על זה, מצד אחד. למה בכלל להפתיד את הדבר? למה בכלל לחיות במושג הזה? כי בעולם שלנו יש אמת בשקל, בעולם אחר אין אמת בשקל, שניהם ושניהם נכונים בו זמנית. למה פה יש? אם אתה אומר שבסופו של דבר, בסוף התהליך אפשר להגיע שזה גם אמת וגם שקר, אז בעצם זה אותו דבר. בסוף התהליך אתה תגלה שפה יש אמת ושקר ושם אין אמת ושקר ושניהם קיימים בו זמנית. ברמה הפנימית של המציאות. מה זה פנימי ומה זה חיצוני? אם אתה תפעיל את השכל שלך, כמה אחוז אתה משתמש? X. אם תפעיל אותו על 100%, אתה תחווה חוויה אחרת של מציאות. ואז אתה תבין שיש שתי חוויות, יש חוויה של 100%. זה מושג אובייקטיבי, זה לא? אובייקטיבי, נכון. אובייקטיבי. אז זה לא משנה חיצוני או פנימי. פנימי פירושו אובייקטיבי. וחיצוני זה לא אובייקטיבי. הוא סובייקטיבי שלך.
אז טוב. אז בעצם אין פה זה. אין לנו בחירה, זאת אומרת, אנחנו מופעלים כאילו... יש לי חוויה שאני בוחר מה לדבר איתך, כרגע. אליעד כרגע בוחר מה לדבר איתך, כך הוא חווה. כן. בסדר? אבל בו זמנית אין לי שום בחירה חופשית, על שום דבר. אני לא יותר מאשר רובוט שמדבר איתך. רצף של אטומים שזז ונראה במקרה כמו בן אדם, יכול להיות נראות כמו כיסא חלק גבוה בן אדם, מקרה כמו בן אדם, מקרה הוא משמיע צלילים. אני בכלל, אני אגלה לך, אני בכלל רובוט שהגיע מהעתיד במכונת זמן לכדור הארץ, ואני רק נראה ככה. זה רובוט מאוד מתקדם, מהחלל הגיע... רובוט מילניום. אה? כן. אבל בפרספקטיבה נוספת בכלל, אני אלוהים ואני בוחר הכל. אז למה בכלל להציג את ההפרדה? זאת אומרת, אולי יש מהפרספקטיבה. נכון, ואם תדע את כולם, תחווה את כולם בו זמנית. מיליארד פרספקטיבות. אין, אין, יש בסוף סוף. למה? תבדוק. אם אני טוען שיש אין סוף, ואין תבדוק. הפרדה, ואין הפרדה בין האמת לשקר, כמו שאתה מציג את הדברים. כאילו, אם אני מצד אחד, אני חושב על משהו, ואני חושב על אמת מסוימת, אוקיי? רק כך אני אומר, אני לוקח את הצד ההפוך, כאילו זה לא קיים, אז אני מגיע לזה שזה שקר. בעצם זה... לא, אתה מגלה בסוף שגם הוא אמת. אם בן אדם... אז מה הוא היה מבחינתו לפני? ההוא שהוא... בחלק של אמת. שגם הוא היה אמת, מה זה אמת חלקית? ביטוי של האמת. לאמת כמה ביטויים? כן, אני יודע שקשה לך להבין את זה. זה כמו תחשוב, אין סוף. זה המספר הכי גדול. לא, אז האמת זה משהו אחד או כמה? זה גם וגם. תמיד תזכור שזה גם וגם. אני לא צריך ליצור את ההפרדה הזאת. אני לא יוצר הפרדה, אני לא צריך ליצור הפרדה. כי אתה אומר לי, זה אמת, ו... אני בסך הכל אומר... בדיוק אחר אתה תמצא שמה. זה משהו במעגל הצופי, אתה אומר. תקשיב, מצד האמת האמיתית, כן. פנימית, אין לי מה לדבר איתך בכלל, כי הכל נכון באופן מוחלט בכלל. אבל למה להגיד את זה נכון? מי קבע... נכון ולא נכון זה אותו דבר? תבדוק, אבל... נכון, אז גם כן זה אותו דבר. אז תגיד גם לא נכון. נכון, לכן אני אומר לך, זה לא נכון. מה, מה קורה איתכם? חכה, תראה, אנחנו נמשיך בפילוסופיה. אני לא מבין, אני לא... תקשיב, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. למה פנימית? למה דווקא פנימית? אני אתן לך דוגמה, תקשיב. מה עושה אותה מיוחדת? יש כמה רבדים, נגיד ברובד הפיזיקלי, יש לך את הרובד של בני האדם ששונים מהדומיהם, ויש לך את הרובד שכולנו אטומים. במה הם שונים? אה? במה שונה הרובד הזה? תקשיב, האם אתה מסכים שאתה שונה מהשולחן במשהו? האם אתה מסכים איתי שיש חוויה של שוני בינך לבין השולחן? יש שוני, אני מסכים שיש שוני. האם אתה מסכים איתי שברמה פנימית יותר אתה והשולחן זה, השניכם זה אטומים? אתה מסכים איתי שברמה פנימית יותר הכל זה אלקטרוני, ברמה פנימית יותר זה יותר? נכון, יש יסודות, אוקיי. ברמה בסוף, נכון. המקום והזמן הם בכלל ישות אחת. בכלל, בסוף המקום והזמן הם בכלל ישות אחת. אוקיי, אני מסכים עם זה. ואיך זה יכול להיות? רגע, אם זה אחד, אז איך זה שניים? תשמע, לגבי המקום והזמן, אני מחתמת, אני לא בדקתי. תבדוק את זה, מה עשוי המקום? קשה לי להגיע. מה עשוי המקום, מה עשוי הזמן? מדבר אחד, בסוף תגיע שהם עשויים מדבר אחד. שהם באו, אתה אומר שהם באו ביחד. אתה לא אומר שהם באו ביחד? אתה מכיר מישהו שלא אומר שהם באו ביחד? אני לא יודע. לפי המפ... אפשר להוכיח את זה, לפי המפ... לפי המפץ הגדול הם באו מחומר אחד. לפי היהודים הם באו מחומר אחד. אוקיי. אם תגיד שהכל קדמון, תשאל... לא יכול להיות זמן בלי מקום, לא יכול להיות מקום בלי זמן, שניהם קיימים אחד בשני, ושניהם הזמן הוא מעין זמן, המקום הוא מעין מקום. אני הולך איתך עם זה, אוקיי. לאן אני מגיע מפה? אתה תקשיב, יש שוק שבן אדם מקבל אותו, אוקיי? לא, אני לא מבין לך את ההקשר של המקום והזמן לאמת, אתה מבין? אני מסביר לך. האדם חווה את החיים בצורה של נפרדות. זה מאוד סיבה, לא רק ככה חינכו אותך. כי ככה גם השכל שלך עובד. כשאתה קם בבוקר, אף אחד לא חינך אותך זה ימין וזה שמאל. אתה מראש הבנת שזה שניים שונים. יש לך גם, אני ראיתי הרצאה שאתה בעצם גם מראה, שהנפרדות היא בעצם אחדות. צריך להראה את זה. מאיפה הנפרדות? מאיפה באה הנפרדות? אני רואה, תקשיבי, אני לא אשם שהחיים כאלה, אוקיי? תבואי בתלונה ליצרן, תגידו לו, תקשיבי, למה עשית את החיים מסובכים? אני בעיני זה דברים פשוטים, אם... תקשיבי, את אף פעם לא התעסקת בנושאים האלה, לכן זה נראה לך מוזר. אם עכשיו היית באה לסין, את חווה אותי כמו סינית, נכון? כמעט. פעם ראשונה שהיית באה לסין, זה היה לך מאוד מוזר. היית בסין שבוע, שבועיים, שנה, שנתיים, היית דוברת סינית. זה בכל תחום זה ככה. עוד, עוד, ועוד, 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 את תבין את זה כמו שאני מבין את זה, זה לא שונה. אם עכשיו יקחו אותך לסין וזרקו אותך לסין, בעוד כמה שנים אתה יודע לדבר סינית כמו סינית. כן, כן, כי הוא מדבר, אני מסכים איתך, עכשיו מה לעשות? נכון? צריך לכבד גם אותו. נכון או לא?
אז רגע, אני רוצה להוריד את זה, אני רגע רוצה להסביר את זה בשפה שלהם, שנייה. האדם חווה נפרדות מעצם קיומו. אתה כאדם, אף פעם לא לימדו את הילד, תקשיב, זה אתה ושמה זה לא אתה, כי הוא תמיד הרגיש שזהו וזה לא הוא. הוא תמיד הרגיש שזה ימין וזה שמאל. אף פעם לא צריך להיות, אתה יודע, פה ושם זה שני מקומות שונים. אף פעם לא לימדו אותך שפה ושם זה שני מקומות שונים, נכון? אף פעם לא לימדו אותך שלפני ואחרי זה שני זמנים שונים, כאילו זה ברור, לא? לפני ואחרי זה שני זמנים שונים, פה ושם. זאת אומרת, חוויית ההפרדה. נגיד שאתה רוצה משהו, אף אחד לא לימד אותך, אתה יודע, כשאתה רוצה לאכול, אתה לא רוצה לא לאכול. ברור, כאילו, נכון? אוקיי, החוויה של ההפרדה בין לאכול, לא לאכול, זה כאילו דבר שהוא ברור, כאילו, מה אתה מסביר בזה? עכשיו, העניין הוא שיש פה עניין נוסף. אם האדם היה חוקר לעומק את המציאות, מה זה אמת, מה זה שקר, את כל הדברים האלה, הוא היה בסוף חוטף מה שנקרא זפת השמש. היה חוטף מכה שמש. מה הכוונה? הוא היה כאילו מקבל כמו מכת חשמל רצינית, שאתה מחליפה לו את כל המנגנון. מה הכוונה? אם האדם יחקור דבר אחד עד סופו, אם האדם יחקור כל דבר עד סופו, נגיד הוא ייקח את הרצון שלו וינסה עד הסוף להבין למה אני רוצה את זה, הוא בסוף יגיע לפרדוקס. מצד אחד הוא יבין בוודאות שהוא רוצה את זה, אני מאוד לא רוצה למות, אני מאוד לא רוצה שיהיה לי סכרת, ואני מאוד לא רוצה שיפטרו אותי, אבל מצד שני בו זמנית, אם הוא יתבונן פנימה לתוכו, למה אני רוצה, למה אני רוצה, מה הסיבה, אם הוא יסתכל פנימה, בו זמנית הוא יבין שאין שום היגיון בכך שהוא רוצה את זה ולא רוצה את זה. ואם אתה באמת מבין את זה, שרגע, מצד אחד אני יודע בוודאות שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל מצד שני אני יודע בוודאות שזה לא באמת משנה לי. בוודאות לי שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ובוודאות לי שזה לא משנה לי. שניהם בוודאות. אם אתה מצליח להגיע לוודאות שוודאי לך שדבר ויפוחו נכון, זה משנה לך את כל תפיסת המציאות שלך. אבל אז גם אין לי אתגר להמשיך בכיוון אחד. יש לך, כי את לא הקשבת. את הבנת אותי? כן. תסבירי לך. לא, באמת, הוא אומר, תמשיך לרצות את אותו דבר ותעשי הכל בשביל להשיג אותו, אבל תוך כדי תביני שזה גם אם לא תשיגי אותו, זה לא משנה. אבל אני מסביר לה איך. כמו משחק, כמו משחק שיש בש. אתה רוצה לנצח, אבל זה לא משנה, תפסיד. אתה רוצה להשיג אותו. אתה באמת רוצה להשיג אותו. אבל לא משנה. את לא מבינה, כי את, תקשיבי, אני אסביר לך. את עושה, אומרת, את כאילו, את בכלל לא הבנת מה אני אומר, את אומרת, את, מה, תקשיבי, את כרגע רוצה להיות בריאה, לא רוצה סכרת, נכון? את חושבת שאני מנסה לשכנע אותך שסכרת זה טוב, לדוגמה, את אומרת, המנך. אבל אם, לא, כי אני... אבל אם אני בודקת 5 פעמים ביום, אז יש לי אתגר, ואני אומרת, כי אני לא רוצה להגיע ל-whatever. אבל אתה אומר באיזשהו מקום, אני יכולה להגיד גם, לא כל כך משנה. אני לא אומר את זה. אז איפה האתגר כן לעשות? אני מסביר לך. אני מבטיח לך כמו לכל אחד אחר. אם תתבונני לתוכך ותגידי לעצמך אני רוצה להבין אחת ולתמיד למה אני רוצה להיות בריאה, אני חייבת להבין את זה, לא מוכנה שום פשרה, אני אבין את זה, ואם לא אני עולה לגג הקרוב וקופצת, למרות שזה לא יעזור לך, אבל אני רוצה בכל מחיר להבין, ואם אלוהים יגיד שאין אפשרות להבין, אני אירה בו ואני אבין בכל זאת. אין דבר כזה אין אפשרות להבין, אני רוצה להבין אחת ולתמיד, למה אני באמת רוצה להיות בריאה? אם תעשי את זה, את בסוף תגלי שאת בכלל רוצה להיות חולה כמו שאת רוצה להיות בריאה. נכון שאת ממש רוצה להיות בריאה? נכון שאת ממש לא רוצה להיות חולה? אם את תסתכלי פנימה לתוכך עד הסוף, את בסוף תגידי, רגע, אני בכלל רוצה להיות בריאה כמו שאני רוצה להיות חולה. למה? למה שתראי את זה בסוף? אני לא יכולה. רגע, חכי. אני לא מבינה את זה. ברור, כי זה נראה לך לא הגיוני בכלל. גם לא שם, צריכה לבדוק את זה בעצמך. אני מתחייב לך. אם אני מתחייב לכל אחד, זה 100% הצלחה. 100%. אם תלך עד הסוף, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, עד לסיבה הראשונה, מובטח לך שתרצה להיות חולה כמו שאתה רוצה להיות בריא. שתרצה שיכאב לך כמו שאתה רוצה שלא יכאב לך, בדיוק באותו מידה, ובו זמנית, אתה גם כן תהיה בעולם הזה שאתה, זה דבר שהוא לא הגיוני, אבל ככה זה.
ועכשיו, זה נראה לך לא הגיוני, אתה אומר, רגע, אבל זה לא הגיוני, לא, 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 זה ככה, ואתה תיישר את עצמך לפי זה. זה כל הרעיון. אתה אומר, מה שאני יכולה להבין, שאתה אומר זה שאני חולה, בסוכרת, יש לזה איזה מין... את רוצה עכשיו להיות חולה. יש לזה? יתרונות? לא. שלמות, מושלמת, זה הכי טוב, זה הכי טוב בעולם. לא רק יתרונות, אין לזה שום חסרונות. זה הכי טוב, אין לזה שום חיסרון. לא באמת יכולה להבין את זה, אבל ככה. אני לא אומר לך שאת עכשיו צריכה להאמין לי. אל תאמיני לי, אני רק נותן לך קו חשיבה. את יכולה להגיד, תקשיב, מעניין. רק נותן לך קו חשיבה, שתביני. זה עניין של נחישות ורצון. אם את ממש רוצה לחוות את זה, אני מראה לך את הדרך. אתה יכול להגיד, לא בא לי. בא לי לאכול פיצה. בסדר? אני אומר לך, אם את רוצה, אני מראה לך את הדרך. עכשיו, אני אגלה לך סוד, כשאת רוצה... לשאול את עצמי עוד ועוד ועוד ולהגיע לעניין למה אני רוצה להיות בריאה. כן, אם תעשי את זה, בסוף תגלי שזה לא משנה בכלל, ואת תחווי את זה. את תרגישי את זה. עכשיו תסתכלי, כשאת, יש לך סכרת ואת לוקחת מזריקה לעצמך, אם היית פיקחית, משתמשת בשכל שלך יותר, יש לך שכל כמוני, רק את לא משתמשת בו כמוני, משתמשת בו יותר, אז תוך כדי שאת לוקחת תרופה נגד סכרת, כדי לא להיות בסכרת, תוך כדי זה את היית יודעת שהסיבה שיש לך סכרת זה כי את רוצה שיהיה לך סכרת. ואז ממילא את לא יכולה לכעוס על זה שיש לך סכרת, כי את רוצה שיהיה לך סכרת. כי את היית חווה את עצמך... אל תאמיני לי. אני, תקשיבי, אני לא, אני אתן לך קו חשיבה. אני לא, תשמע, קו חשיבה, קו חשיבה, אבל בשבילי, אם אני מאמצת או לא מאמצת, זה או שאני חושבת... לא, אל תאמצי אותו, לא, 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 אל תאמצי אותו, תבדקי אותו. טוב, תקשיבי, בוא נעשה אחרת. אם פעם יקרה לך איזה דבר רע, ולא תדעי מה לעשות, תגלי שיש דרך של יד הבטיח שמוציא אותך מהברוך, אוקיי? תזכירי, תרשמי בפתק כזה קטן, תשימי בלב. אם יום אחד אני אסתבך באיזה משהו ולא לי שום פתרון, שום דבר לא יעבוד, אני אסתכל לתוכי, אליעד אפני, אליעד אמר, שאם אני אנסה להבין למה אני רוצה, אני עוד ארצה את זה בכלל שרע לי. תזכרי את זה. כל פעם שרע לך, בוא נצא לך, כל פעם שיש משהו שאת לא מוצא חן בעינך בחיים, תשאיר לך, אבל למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? אם תתבונני פנימה, תגלי שיהיה לך יותר טוב. זהו, זה קו חשיבה. קו חשיבה אומר שאם אתה מתבונן פנימה, אז אתה לא ננעל על הרצון הסופי. אני אתן לך דוגמה פשוטה. בן אדם הולך למקרר, רוצה לשתות מיץ תפוזים. הוא רואה שאין מיץ תפוזים. מה הוא אמור להיות? מבואס. אבל אז הוא אומר, רגע, אבל למה אני רוצה לשתות מיץ תפוזים? כי בא לי סתם לשתות משהו קר. אז אני אשתה קולה. אז הוא רואה שגם אין קולה. אז הוא מבואס. הוא אומר, רגע, אבל למה אני בכלל רוצה לשתות קולה? כי בא לי לשתות משהו קר, אז אני אשתה מים. אוקיי? ואז הוא גם רואה שאין מים קרים, נגיד. אוקיי, אז הוא פעם מבואס. אז הוא הולך עוד יותר פנימה. רגע, אבל למה אני רוצה לשתות מים? מים קרים, כי בא לי כי אני צמא. אז אני אשתה מים מהברז. הוא כאילו פחות מזדהה עם הרצון הסופי, והוא יותר הולך לרצון הפנימי. ואז נגיד לדוגמה, אין מים בברז, בסדר? הפסקת מים. רגע, אבל למה אני רוצה לשתות מים? כי אני מיובש. אז אני אוכל פרי. ויהיה לי אותו דבר. אז הוא רואה שאין פרי, בסדר? ואז הוא אומר, רגע, אבל למה אני רוצה? הנה, עכשיו היה בחדשות, דוגמה, עכשיו היה בחדשות, אחד שנתקע במעלית 18 שעות, הערב היה. בסדר? טוב, כן, טוב בארץ, לא, ערב אב החמש. ונתקע במעלית 18 שעות, עכשיו, מה קרה שם? הוא היה במעלית, מה עושה בן אדם שהוא נתקע במעלית? מתחיל לצועק, תצילו אותי, תצילו אותי, אבל מה לעשות שאף אחד לא ענה? אז הוא טיק טק קלט, רגע, למה אני צועק? כי רע לי פה, אבל אם אני אמשיך לצועק, יהיה לי עוד יותר רע, כי אני כבר מאבד כוחות. צריך לשמור כוחות לאחר כך, אז הוא הפסיק לצועק, וחיכה לאחר כך. זאת אומרת, כשהוא הבין, רגע, למה אני בכלל צועק? כי אני רוצה לצאת, מה זאת אומרת? רגע. אבל הרצון לצאת הוא לא הרצון הגדול ביותר. הרצון להרגיש טוב הוא יותר... למה אני בכלל רוצה לצאת מהמעלית? כי אני רוצה להרגיש טוב. אז אם מה שאני רוצה זה להרגיש טוב, אז עכשיו זה לא משרת אותי הצעקות שלי. אז אני לא אצעק. כאילו מסתכל פנימה. נגיד שאין לך עכשיו מים בברז ואין לך אוכל בבית. אומר, רגע, אבל למה אני בכלל רוצה לאכול? כדי להיות מאושר. אז אם אני אכעס, אז נהיה פחות מאושר. אז אני לא אכעס. אתה הולך פנימה לתוכך. זאת אומרת שככל שאתה מתבונן פנימה, אתה פחות מזדהה עם הרצון הסופי. זה הרעיון. ואז אתה חווה את האחדות. ואם יהיה לך מים, אתה תשתה. אבל... תגידי, איך אתה הגעת לכל התורה? סבלתי מספיק. לא באמת. עונה לך, סבלתי מספיק. אבל אתה
והייתי גם מספיק אמיץ, למרות שלא לי ברירה, כי אם אתה סובל מספיק, אין לך ברירה, אתה מאבד את הפחד. אם ממש רע לך, שום דבר כלום מפחיד אותך. תגדירי לסבול, תעשי יותר, סבלתי מספיק. מה שאפשר לסבול, סבלתי. אבל זה הגיע לך בתור הערה? לא היה לי ברירה. לא, זה תוצאה. אני, יש פה בחור נחמד, קראו לו רבי נחמן. רואים לך, אני מקדם את הספר שלו, הספר הכי טוב בעולם. בסדר השני, שלי ושלו. בכל מקרה, הוא הבטיח שיש, הוא קודם כל הבנתי שהוא לא שקרן. מסיבות כאלה ואחרות, זה הדבר שהתבסס אצלי בגיל צעיר, שהוא לא שקרן. אמרתי, אם הוא אמר משהו, זה הבנתי שהוא לא שקרן. מסיבות כאלה ואחרות, זה הדבר שהתבסס אצלי בגיל צעיר, שהוא לא שקרן. אמרתי, אם הוא אמר משהו, זה האמת. הוא לא מנסה ליפות, לא מנסה ללכת איתך, לא נעים להגיד את זה, זה לא מקובל, הוא אומר לך את האמת. ויום אחד כשהתחלתי להסתבך עם עצמי, אז התעמקתי בספר, ואז הבנתי דרכו בעצם למה לא טוב לי, כי הוא אמר לי, תקשיב, יש פה בספר כתוב, שלמות יש רק לאלוהים. וחוץ ממנו לאף אחד אין שלמות. הוא אומר, תקשיב, אני מבטיח לך שעד שלא תהיה אלוהים, אתה תסבול, אף פעם לא תחווה שלמות. והוא אומר, אבל יש פתרון, אבל אתה לא אלוהים. אני לא אלוהים, אבל יש פתרון, להיות אלוהים. הוא אומר, איך תהיה אלוהים? איך אני יכול להיות אלוהים? מה אני יכול להיות אלוהים? אני לא אלוהים. הוא אומר, על ידי הדעת אותו יתברך. אם תבין מה זה אלוהים, זה יהפוך אותך להיות אלוהים. אם תבין מה זה הסיבה הראשונה, אתה תחווה את החיים דרך הסיבה הראשונה. זה הרעיון. והוא הבטיח שכאשר בן אדם מבין את כל מה שהוא יכול להבין, אז הוא מבין את מה שהוא לא יכול להבין. הוא אומר, אם אתה תעשה את המקסימום שאתה יכול, זה יפתח לך פתח למה שאתה לא מאמין שאתה יכול, למה שנראה לך שאתה, מה שאתה בטוח שאתה לא יכול. אם תעשה את מה שאתה יכול, אתה תגלה שאתה יכול גם את מה שאתה בטוח שאתה לא יכול. אם אתה ממש תשתמש בשכל שלך עד הסוף, אתה תראה שפתאום אתה תבין גם את מה שאני אמרתי עכשיו בצורה הגיונית לגמרי. סך הכל זה כמו שכל קטן ושכל גדול. ככל שתשתמש ביותר, אתה פתאום תוכל להרים את כל המשקל. והתמדתי, אמרתי, בוא נבדוק. גם לא היה לי הרבה ברירות, כי כשראה לך מה הברירה שלך. באת מרקע דתי? כולם באים מרקע דתי. לא נכון. איכשהו לכולם יש קשר לדת בצורה כזו או אחרת. אתה פותחה. בצורה מסוימת, כן. אבל מוזק, אתה לא, הוא רבי נחמן, אתה לא מזדהה עם דת וזה. הוא לא היה אדם דתי. רבי נחמן? כן. מה רבי? דת זה בחיצוני, הוא היה אדם חרדי לגמרי. עכשיו אני אספר, אבל זה לא משנה, זה כבר נושא שיחה אחר. זה נושא שיחה אחר, זה כמו שאני, הוא היה דתי כמו שאני חילוני. קיבלת תשובה? הוא דתי כמו שאני חילוני. זאת אומרת, גם אני לא ממש חילוני. זה חילוני? לא חילוני. זה סתם, זה רק לבוש חיצוני. אין לזה משמעות, זה התנהגות חברתית. אבל שאלה מה יש לך בתוך הראש? כן, מה? אבר. לא סיימתי. כן, מה רצינו לסיים? טוב, בכל מקרה, רבי נחמן אמר כזה דבר. למה? אתה לא מבין? אתה לא דיברת לך על מה שדיברת. אני נותן לך, תקשיב. אני אמרתי לך שמכל ההצעות שלך, מכל המדישות פה, תעשה טובה לעצמך, תעשה טובה לעצמך. שכח את מה שהיה, כי עכשיו אפשר לטחון מה היה, מה התכוונתי, מה רציתי לומר, ואיך זה קשור. שכח את מה שהיה. אבל זה מה שנמצא לי בראש. תקשיב, תעשה התחלה חדשה, תגדיר כל פעם מחדש לאיפה אתה רוצה להגיע. שום דבר מה שאמרתי לך אז, אני לא חוזר בי. יש הרבה... כן חוזר בך, זה הבעיה. אני נותן לך עוד דרך. לא, ואז אתה אומר כן, ואז אתה אומר... מה? בואו ניקח דוגמא, מה? נגיד, סתם, אני מכל שאמרתי, אמרתי לך, יכול להיות זה לא פה, אמרת לא, אבל זה פה. אבל אתה אמרת שגם יכול להיות זה לא פה, אז למה אתה אומר פתאום... תקשיב לי שנייה. הקו... אני הגעתי לפה היום לקבל תשובה של... אני מסביר לך משהו. אתה הגעת לפה היום כדי להרגיש יותר טוב. אני מנסה לגרום לך להרגיש יותר טוב. תקשיב שנייה. הקו הוא אותו קו, לבדוק ולהטיל ספק, אוקיי, זה אותו קו. זה שאני עושה כל הזמן. אבל אני מסביר לך על איזה נושא לעשות את זה. תעזוב אותך מהקולה, אני אמרתי לך תבדוק אם הבקבוק הוא נמצא פה או לא. אתה אמרת לבדוק אם הכל בטוח. נכון, אבל אני אומר לך על מה להתמקד. אתה יכול עכשיו לבדוק האם הפלאפון הזה איזה דגם הוא, האם הוא של איזה חברה הוא, מה זה משנה לך? בדברים ה... תקשיב. אתה יושב עם עצמך ושואל שאלות. אני אומר לך באיזה נושא להתמקד. אוקיי, איזה נושא? בנושא של הרצון,
של האני. אז תעזוב אותי עכשיו מהבקבוק. זה לא, זה כלום, אני לא אוקיי שתמקדתי ברצון, שתמקדתי בבחירות. אז איפה נעצרת? אתה רוצה שאני אקדם אותך בחקירה של העצמית? איך אני יכול לעבור ל... אני חלק מהיקום ו... ומה? מי אני? השאלה הבסיסית ביותר, מי אני? נו, מי אני? מי אני? תחשוב, תתחיל לעלות רעיונות. אני זה חלק, אמרנו כבר, אני חלק ממה שיש פה. אה? אני חלק ממה שיש פה. אתה מבין את זה מוחלט? לא. אז בוא נבין את זה. יש פה מישהו שיודע מי הוא? אה? רגע, לא, לא, אל תלחץ. מי אתה? איפה נתקעת? איפה נתקעת בעצם? אנחנו עכשיו עוסקים בשאלה מי אני. ואתה אומר, אני. מי זה אני? אני מי החיצוני. אה? זה כמו שאתה מעלה. נכון, אבל רגע, אני רוצה להבין. בוא נתקע, אני לא אומר מה הנושא שעליו אנחנו מדברים. מי אני? נכון? מי אני? מה? יש לי בחירה חופשית? תלמד, תלמד משהו. תקשיב. אם יש לך בחירה חופשית, אם אין לך למה אתה רוצה, אם אתה רוצה, זה הכל תוצאה של הבנה מי אתה. קודם כל תבין מי אתה, אחר כך תשאל ולמה אני רוצה. אתה עוד לא יודע מי אתה. אם תבין שאתה זה בובה על חוט, אז למה אתה רוצה? כי מישהו גורם לך לרצות, נכון? אז קודם כל תבין מי אתה. אוקיי? אז אני יודע ש... למה? אני נותן לך את התשובה. אני יודע שאני אבין משהו. היא מסובכת, כל דבר הוא מסובך עד שלא יודעים את התשובה, נכון? אם יודעים זה לא מסובך, אז אני מגלה לך את התשובה. כן, מי אני? דבר. תקשיב, אתה חייב אבל להיצמד, אני אסביר לך למה אתה לא מתקדם, כי אתה חייב להיצמד למה שאתה כבר יודע. האם יש דברים שאתה יודע ואתה מתנהג אחרת ממה שאתה יודע? או שאתה ב-100% עושה את כל מה שאתה יודע? אז תקשיב לי טוב, תקשיב לי טוב. אתה רוצה להתקדם קדימה, תתחיל להיצמד למה שאתה יודע. אם לדוגמה הבנת שלכעוס זה רע, אז מה יום אל תכעס? ואם הבנת שלכעוס זה טוב, אז מה יום תכעס? שלא יהיה אצלך מצב שאתה מבין משהו ועושה אחרת. כי אז אתה מונע מעצמך להתקדם קדימה. אני מבין שכשאני כועס, אני רע לי עם זה כי אני לא רוצה את זה. אתה לא אכפת לי אם אתה כועס או לא. אני אומר נושא אחר. אתה רוצה להתקדם קדימה? בפרט ברמת החוויה שלך? אני מסביר לך, תצמד למה שאתה כבר יודע. אני אומר לך מה אני יודע. כן. רע לי, כי אני לא רוצה לכעוס. אם הייתי רוצה לכעוס, היה לי טוב. אז אמרתי, עכשיו אני ארצה הכל. אני אשאל שאלה, אז תרצה הכל. אוקיי, אבל לא מצליח לי. אז אתה בא אליי, אז אני מסביר לך מה לעשות. אוקיי. תבין מי אתה. שאל את עצמך, מי אני? אני לא רוצה לכעוס, נכון? מה זה אני? יש כוס, יש כיסא, ויש אני. מה זה אני? אני לא יודע, אמרתי לך, אני לא יודע. אתה רוצה לדעת? אז תקשיב. אוקיי, אתה רוצה לדעת? שלב ראשון, עזוב אותך מכל השאלות, תתמקד רק בזאת. לא, אני מדבר ברצינות. לא אכפת לך למה אתה רוצה, כאילו עזוב אותך למה אתה רוצה. תבין, השאלה מה אני רוצה, זה בסוף תגיע, אבל מי אני בכלל? מי אני? אז מה זה אני בכלל? מה זה אני? מה אתה חושב? מה זה אני? מחשבה. מה זה אני? תחושה? יש מישהו כזה אני? מה זה אני? כל התחושות שעושות אותי. אותי, מה זה אותי? חומר ושכל. מה זה חומר? מה זה שכל? זה גם לא כל כך נכון, אתה לא חומר ושכל. ומה זה שכל? אתה זה משהו שקיים, אנחנו סגורים על זה. נכון? אתה זה משהו שקיים. עכשיו, מה זה משהו ש... עכשיו, אתה זה משהו שקיים. אני אמין כמה שאתה אומר לעשות. אני בטוח שאני קיים? חכה. כן, אתה קיים. מבחינתך... אבל לא בטוח. כי אתה קיים, עזוב. כי אתה קיים. למה אתה בא לעזור לך? אני אמרתי לבדוק כל דבר. אני אגיד לך למה. אני אסביר לך למה. כי הרבה יותר קשה לבדוק... למה לא אמרתי לאשר תבדקי מיד? כי קודם כל שתבדוק מה היא רוצה, בסוף היא תגיע לשאלה מי אני, בסדר? קודם כל תנסה להבין, בסוף תלך מה זה יש ואין. תלך, יש רבדים של שאלות, עכשיו אתה שואל מה זה קיים, מה זה יש, מה זה אין. חכה, לאט לאט, בוא תלך במסלול, עד שבאמת תשאל את זה. אל תשאל את זה כי אתה רוצה לשאול, כי זה מגניב. כאילו, תשאל את זה, כשתגיע לשם תשאל את זה, אתה מבין אותי? מה שאני אומר עכשיו? אני כאילו מראה לך את המסלול. אני עכשיו אשאל אותך שאלה, כשקורה לך משהו, אתה שואל את עצמך למה אני רוצה? אין את הרצון? נגיד שכן, אוקיי? אתה צריך להגיע למצב לאט לאט להיכנס פנימה. מה זאת אומרת לאט לאט להיכנס פנימה? לדוגמה, דבר ראשון תבין שאתה כבר מבין שזה לא משנה מה קורה בחוץ, משנה מה קורה בפנים, אוקיי? אחר כך תבין שמה שקורה בפנים תלוי במה שאתה רוצה. אחר כך תבין שמה שאתה רוצה תלוי במי אתה. אני רוצה שאת כל הכוח המחשבה שלך, את כל הפוקוס, תמקד אותו בלנסות להבין מי אתה.
שאם עכשיו מישהו יורק עליך ברחוב וזה מציק לך, תגיד רגע, זה מציק לי כי אני לא מבין מי אני. מי אתה מבין מי אני זה הפוטל. אני רוצה שבאינסטינקט שלך, שתהיה רק שם, ואז משם תפרוץ יותר פנימה, ואז משם תפרוץ יותר פנימה. אז כמו שאמרנו, שלמה אני רוצה להרגיש טוב, הגענו למי אני, אז ככה יהיה עוד דברים כאלה? ברור. מי אני, בלה, בלה, עוד. מה חושב? זה נגמר. אבל זה לא עוד ארוך, תקשיב, מי אני זה התחלף לך, אני זה מציג. לא, כי אתה אמרת שזה מספיק. זה מספיק כנתיב. אתה אמרת שזה מספיק להבין מי אני, וזהו. תקשיב, זה גם מספיק להבין בשלמות. אבל כדי להבין בשלמות, אתה חייב להבין את כל השרשרת פנימה. להבין בשלמות למה אתה רוצה את הרצון שלך, זה בעצם להבין מי אתה, מה אתה... זה לא יעזור אם תגלה לי את התשובה. מה? זה לא יעזור אם תגלה לי את התשובה. אני מגלה לך את התשובה. מי אתה? אתה היש והאין בו זמנית. זה התשובה. אז אני מסביר לך איך לחוות את זה. אבל אני רוצה לחדד לך משהו שלא היה לך אותו. תקשיב, הסיבה, כדי להגיע לפריצה דרך מחשבתית בנושאים האלה, אתה חייב להיות מוחלט במה שאתה כבר מבין אותו. האם אתה מבין באופן מוחלט שמה שקורה מחוץ אליך לא משנה, אלא מה שקורה בתוכך? כן, אבל זה לא משנה, תנאי ככה. אז תתחיל להתנאי ככה, כי... לא, אני מתלבש, אני שם נעליים, שם משקפה. תעשה את מה שאתה מוכרח. לא, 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 לא אכפת לי מה אתה עושה. תקשיב. אז אני אסביר את עצמי. לא אכפת לי מה אתה עושה, אתה גם אוכל ארוחת בוקר. תקשיב. לא אכפת לי מה עושה, אכפת לי מה אתה חושב. אם עכשיו אתה הולך ברחוב ונופל עליך אבן, האם אתה שואל למה, האם אתה כאילו חווה רצון לשנות את המציאות, או שבתוכך אתה מבין שמצד האמת זה משנה אם אתה רוצה את המציאות או לא? כשנופל על הערב... תבנת מה שאלתי? כן. כי אם אתה עדיין תקוע לי ברצון לשנות את... אם עדיין יש לך שאיפות... יש לי שאלה, יש לך שאיפות קרייריסטיות לדוגמה? יש לך שאיפות... לא קרייריסטיות, יש לי משהו אחר כאילו. אז אתה לכן אתה לא מצליח לפרוץ את הדרך פנימה, כי אתה עדיין תקוע לי בקצה. כי אני כן רוצה לשנות המציאות. תקשיב, אנחנו רוצים להבין מי אני, מה אני וכו' וכו'. אני אומר לך שכדי שזה יקרה, אתה צריך כל כולך להיות בתוך השאלה הזאת. של מי אני? תכף נגיע, אה? של מי אני? אתה צריך את כל המשאבים השכליים שלך, את כל המשאבים הרגשיים, לשאול איתם את השאלה מי אני. כאילו לעמוד כל כולך בשביל. אתה יודע, הביתה יושב שעות, מי אני, מי אני? לא, אבל לא. אז מה? אז אני עונה לך. קודם כל תבין מה אני אומר. אתה צריך שזה יקרה. אבל כדי שזה יקרה אתה צריך להפסיק לעשות את החיצוני. זאת אומרת, אם לדוגמה יש לך שאיפות כלשהם בחיים, להתקדם, להתפתח, כל הדברים האלה, דבר ראשון אתה חייב לנטרל, להיכנס פנימה בהם. דבר ראשון, לא יכול להיות שאתה מצד אחד תגיד אני רוצה לדעת מי אני, אבל מצד שני תגיד, אבל אני מאוד עדיין רוצה להמשיך להתפתח, כי זה כאילו ניגוד אינטרסים. לא, לא, תקשיב, אני לא מאמין בניסיון. אנחנו שתי דרך... זהו, גם אנחנו. אנחנו... טוב. בוא נסכם, במילת סיכום, שיהיה תמיד את הפואנטה הסופית. אני לא חוזר במשום דבר שאמרתי. יש חוויית שלמות שבה אדם חווה את כל ההפכים בבת אחת, הדרך היחידה להגיע לזה, זה על ידי הרצון להבין את המציאות, ואיתך אני אמשיך, בסדר? אל תדאג, איתך אני אמשיך אחר כך, בסדר? שיהיה לכולם, ערב טוב, תודה. לא, אני רוצה כן. להגיד לך שבאמת היה מעניין, כן. באמת היה מעניין, כי אתה נתת יותר לחשוב על דברים. לא ידעתי אם אני יכולה להגיע לסוף, זאת אומרת, ליישר משהו. כמה זמן את מכירה אותי? כמה זמן את מכירה? שעת וחצי. מבינה? חכי, גם סינית, תחשבי שאת בשיעור סינית פעם ראשונה בחיים. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, הבנו? שיהיה לכולם ערב טוב. תודה.